מה השיעור הכי חשוב מספר התניא שישראלים צריכים לשמוע בימים אלו? אני חושב שבפשטות, איך להיות אדם שמח. איך להיות אדם שמח לא באופן נקודתי ולא כתוצאה מדבר מסוים, ולא אחרי נפילה לאלכוהול או לשתייה או לסמים, אלא איך לקום בבוקר, ביום ראשון, כשכל השבוע כזה לא הולך כמו שצריך, ולהיות אדם שמתרומם מבפנים. אני חושב שזה אולי התועלת הגדולה ביותר שאדם יכול להשיג מלימוד בתניא, שזה מלווה כמובן בביטחון, בידיעה שהעתיד הולך להתרחש והולך להיות טוב ולא נגדך, ולא לפחד ממה שהולך לקרות. לייצר איזה ביטחון בנפש, מלווה בשמחה, שבאה לידי ביטוי בסופו של דבר, איך שהסביבה חובה אותך, איך שבת הזוג חובה אותך, לא שאלתי אותך, בשנתיים האלה התחתנת? לא התחתנתי. לא, אבל יש בזוג. איך היא חובה אותך, שמח או לא? איך חווים אותך אנשים, איך אתה חווה את עצמך? אני חושב שזו התועלת הגדולה ביותר, המסר החשוב ביותר, והעניין הטוב ביותר שאתה יכול ללמוד, בסופו של דבר יש מאחוריו, לא יקרא לו אינטרס, אבל יש מאחוריו איזה תנועה אמונית מאוד חזקה. זאת אומרת, אדם שמח, זה אדם שבוטח, זה אדם שמאמין גם בעוצמה גדולה, שיש בורא והבורא רוצה בטובתו. אבל התנועה של שמחה, גם אם אתה לוקח רק את זה, משנה לך את החיים. ממש תודה. אני אשמח גם להבין בעצם מה זה ההקשר של זה לספר התניא, ממש בפועל, אני ממש אשמח לשמוע. אבל בוא נגיד רגע במילה, למי שלא מכיר, אתה דוקטור יחיאל הררי, מהמומחים הגדולים בארץ לתורת הנפש היהודית. אתה יודע, כל מה שמלמד אותך תורת הנפש ביהדות, זה להיות ענב, ביטול. אתה אומר מהגדולים, אז זה כבר הלכת הפוך, אז זה כבר לא יכול להיות. אבל אם מישהו אחר אומר, זה אולי בסדר. אבל אני חושב שאני משקיע את 20 השנה האחרונות, כתבתי 12 ספרים, שכולם עוסקים בתורת הנפש ביהדות, והיו רבי מחר בהוצאת ידיעות, כל 7 האחרונים, ותורגמו לסינית ורוסית ואנגלית חלק מהם, וכל מיני, וספרדית, ועוסק ביום יום בלצלול לתוך ספרות הקבלה והחסידות, ולהפיק משם תובנות מעשיות לחיי היום יום. מדהים. כן, כיף גדול. כן, אז אני אשמח לשמוע עוד על מה שאמרת, ובכללי יותר, על החיבור בין התניא לבריאות, ובעצם להיום, לישראלים היום, מה השיעור הכי חשוב? אני חושב כשאדם לומד לחיות, כאילו מה התניא מנסה ללמד לך? בכמה מובנים שהמציאות החיצונית שנראית לך, שלפעמים מאיימת, המחשבות שעוזקות אותך, החרדות שיש לך, הטרדות שיש לך, הפחדים שיש לך, אתה יכול לנצח אותם, זה לא רק שאתה יכול, לשם כך באת לעולם. זה התכלית שלך, זה התפקיד שלך. זאת אומרת, כשאתה פתאום מבין את זה ככה, אתה מבין שזה שיש לך חרדה, זה לא באג, זה פיצ'ר, זה התפקיד שלך, בשביל זה באת לעולם, זה משנה לך את כל האופן שבו אתה תופס את עצמך. עכשיו, למה הוא עושה את זה? אולי נתחיל רגע להסיר הצידה למה אדמו"ר הזקן, רבי שניאור זלמן מיליאדי, מדברים על לפני 220, 230 שנה לערך, רוסיה, לבנה, למה הוא עושה את זה? זה לא רק הוא, זה לא שתניא בא משום מקום. תניא זה בעצם סיכום של ספרות הקבלה וספרות החסידות עד זמנו. הוא בעצם לוקח את כל מה שנקרא עולם הנסתר, רזין דאורייתא, את כל סודות התורה, ומסכם אותם. פחות או יותר כמו שהרמב"ם עשה. הרמב"ם, מה הוא עשה? מפעל עצום. מי שלומד הרמב"ם היומי, מבין, כאילו, ימי היום זה, אתה יודע, זה לא חוכמה. אבל אתה חושב שיש לך מלא קטעי רעיונות ומדרשים, וכל כך הרבה דברים, והרמב"ם לקח את כל ספרות הנגלה, והרז אותה יפה ב-14 חלקים. אתה אומר, בוא נראה איך הוא חילק את זה, ספר אהבה וספר המדע, ואיך הוא עשה את הסדר הזה, פנומנלי. בלי AI, לא יאמן, עוד לפני. אותו דבר עושה אדמו"ר הזקן, לספרות הסוד. זאת אומרת, הוא לוקח אותה, הוא מסדר אותה, הוא מפיק. מה בעצם, מה התפקיד של פנימיות התורה? מה הנסתר פה? מה הסוד כאן? ואולי הסוד הגדול ביותר, אני חושב, של ספרות הקבלה וספרות הזוהר, אני עושה פרומו, כי תמיד אתה תופס אותי לפני ספר. פעם קודמת היה לפני ספר על זוגיות, עכשיו בקרוב, בעזרת השם יוצא ספר על סודות הזוהר, שהוא בעצם... וואו, מעניין, כי זה ממש הרבה ממה שרציתי שנדבר עליו היום. אתה יודע, זה באסה שפודקאסטים כאלה יוצאים לפני שאתה הרי ספר, פודקאסט אמור לצאת אחרי ספר, אבל הכל בדיוק, אין מוקדם ומאוחר. בדיוק, אני מעריך את זה. מה אולי המיומנות החשובה ביותר שהזוהר מנסה ללמד אותך? ועל בסיסו כמובן התניא. התניא מרחיב, מוסיף. מי שמכיר את הזוהר יודע שיש בו המון מדרשים, והמון סיפורים, ולפעמים זה נראה לך קשה מאוד להבין זוהר בלי שיש לך איזה קו מנחה. והקו המנחה פה הוא שלנו, הוא הקריאה דרך ספרות החסידות, שעוזרת לך להבין את הזוהר אחרת. והמיומנות החשובה ביותר שהוא מציע לאדם, שהיא רלוונטית כל כך לאדם המודרני, אני אגיד את זה קודם כל ככה בלשון היותר מקורית, ואחרי זה נרחיב, זה איך להפוך דין לחסד. איך להפוך מה שנראה לך כרע,
ככואב, כקשה, כאכלו לי, שתו לי, בין אם באמת קרה, ובין אם זה רק בתודעה שלך. איך להפוך את זה לתנועה של שמחה וטוב, שעוזרת לך בסוף לגלות את הפוטנציאל שלך, את הכוחות שלך, לפעול בתוך העולם, וכל זה, כדי שזה יקרה, אתה חייב לשנות את האופן שבו אתה רואה את המציאות, ואת האופן שבו אתה מבין אותה, ולכן אתה חייב לקלף שכבות. מדהים. אני פשוט רוצה הבהרה, אתה יודע, לאוזן החילונית, שאני מאוד רוצה להיכנס לעומק דבריך. אז אתה בעצם מדבר על הקו המנחה הזה, שבעצם ספר התניה נותן לנו את היכולת להסתכל דרכו על דברים גם. אתה יכול לתת ברמה ספרותית את ההסבר מתוך הספר עצמו, מה בעצם קורה שם בהקשר הזה? בתניה? בתניה. ממש, הוא לוקח אותך למסע שיש בו 2 חלקים מרכזיים בתניה, יש 5 חלקים בתניה, 2 חלקים מרכזיים, זאת אומרת, חלק אחד בין 53 פרקים, חלק אחד יותר קצר, 12 פרקים, ובחלק הראשון הוא מסביר לך איך הנפש בנויה. כבר נחזור לפרק, אני רוצה קודם כל להגיד תודה לספונסר של היום, מיקוליביה. אם אתם מתקשים להתרכז מהלך היום, זה בדיוק בשבילכם. אם יש דבר שעוזר לי להתרכז ובאמת לקיים שיחות ארוכות ולהישאר חד ומרוכז לאורכן, זה פטריית הריסיום, או בלשונה העברי, פטריית רעמת האריה של חברת מיקוליביה. מיקוליביה היא החברה הוותיקה בשוק בישראל, בתחום פטריות המרפא, וזה מאוד ניכר באיכות. אני אומר לכם את זה בתור מישהו שמנסה לא מעט תוספים, אין משהו שמשפיע עליי יותר באופן מיידי, אני צורך את זה כבר שנים. פטריית הריסיום של מיקוליביה ספציפית. מאוד מאוד עוזרת, ואני מאוד מאוד ממליץ לכם להשתמש בזה. מדובר במיצוי מרוכז באיכות גבוהה, ופשוט מאוד קל לקחת את זה כל יום. אם בא לכם לנסות, יש לינק בתיאור של הפרק, וכאן לגבי המסך, יש גם ברקוד. מוזמנים להשתמש, תשתמשו בקוד דושי, ותקבלו 10% הנחה בעת רכישת הפטריה. פטריית הריסיום, רעמת האריה. שוב, תשתמשו בקוד דושי. תודה רבה למיקוליביה, וכעת נחזור לפרק. מה הולך בנפש? מה קורה? למה אתה יכול פתאום לרגע אחד להרגיש עצוב, כועס, כאוב, מדוכא, קורבני, ורגע לאחר מכן, איזה בן אדם, איזה פוטנציאל. זאת אומרת, הוא לוקח אותך רגע למסע של הבנת הנפשות שפועלות בתוכך, איך הן באות לידי ביטוי בגוף. עכשיו אתה מבין, זה לא רק הנפשות. מה זאת אומרת? להבין מה זה מחשבות. וואו, איזה תורה שלמה. להבין מה זה רצון, תורה שלמה. להבין מה זה תענוג, תורה שלמה. האמת שרצון ותענוג הוא מרחיב במקומות אחרים, פחות בתניה, להבין מה זה כוח השכל, איך הוא פועל, מה התפקיד שלו. בשונה אולי מהרב קוק, לא יודע אם קראת ולמדת, בשונה אולי מהרב סולובייצ'יק, האדמו"ר הזה כן הוא מאוד טכני ושיטתי. מאוד מסביר לך את סדר הספירות, מאוד, זה אני חושב האוצר הגדול שיש שם, שהוא מאוד שוטח לך מערכת טיפולוגית, מערכת של מושגים, שברגע שאתה לומד אותם ומבין אותה, זה כאילו יש לך מפתח גנבים, להבין את הזוהר, ואחרי זה להבין את התורה כולה. מה ההיבט הפנימי שלה כמובן. זאת אומרת, הוא מאוד שיטתי, כל פרק יש לו שאלה שמעסיקה אותו. מה השאלה, מה הבעיה שמטרידה אותו, מה הוא מנסה לפתור כאן, והוא מתחיל להציב לך. נשמח להוציא לך פרקים, אם תרצה. ואשמח להוציא לך... זה עבור גם המאזינים, אני מניח שלא הרבה... בוא נשלוף פרק... לא הרבה נראה לי צללו ממש לעומקו של התניה. בוא נשלוף פרק תניה ככה הוא אומר למשל ככה, אחרי זה אם אתה יכול להוסיף, עם העצבות. הוא עכשיו הגיע למצב שבו אדם, פתאום יש לו עצבות אולי מדבר אמיתי. הוא פתאום עצוב מאיזה משהו. הוא אומר, ולפעמים יש לו עצבות שלא, אין לה שום סיבה. עכשיו הוא בשלב הזה, הוא בשלב שמסביר לך, אם אתה רוצה רגע טכנית, מסביר לך רגע מה הולך אצלך בנפש. למה אתה עצוב פתאום? אז הוא אומר, יש עצבות, קרה משהו, איך אתה מתמודד עם מה שקרה? היבט אחר זה שלא קרה שום דבר. אתה קם ואתה עצוב, למה אתה עצוב? לא צריך סיבה. הרגש בפנים רוצה להשתלט אליך ורוצה להתרחב, זה כמו שחרדות. לא הרבה פעמים לא צריך סיבה. אתה מנסה, הרגש, הוא מסביר, הוא רוצה לחפש סיבה, הוא יוצר רציונליזציה, הוא מחפש להתעלות על משהו, כדי לכבוש בעצם את הזירה הזאת, אז הוא מחפש איך אני מצדיק את עצמי. אדם רוצה להצדיק את עצמו. למה? כי הוא לא רוצה להתאפס לא רציונלי. אז הוא מסביר לך, אם למשל בא לך עצבות, פרק כ"ז בתניה, לא מדאגת אבונות, אלא מהרהורים רעים. פתאום קופץ לך הרהורים. אוי, למה לא שכחתי את זה? אוי, למה לא הייתי בסדר? אוי, למה אני כבר בן 35 לא עשיתי כלום מהחיים שלי? כל מיני כאלה, ומתחיל ואתה יושב, מנסה ליהנות רגע עם כוס קפה שלך בצד. קופץ עליי, ותאוות, פתאום תאוות מושכות אותך לכל הכיוונים, מפריעות לך להתמקד. אדם שלא יודע לעשות את קפיה, הוא אומר במקום אחר, אין לו סיכוי. זה כל כך רלוונטי בימינו, אין לו סיכוי להצליח, אין לו סיכוי להתמקד, אין לו סיכוי להשיג הישגים. את קפיה זה במובן של להגיד לא,
לדחות דברים מסוימים, לדחות רגע את הקפה, לדחות רגע את האישון, לדחות רגע כל מה שאנחנו בהשראת תל אביב. הוא אומר, אם נופלות לו כל מיני סוגיות כאלה ואחרות, בעת עסקיו, בדרך, ודרך ארץ וכאי גוון, כאילו הוא הולך בדרך, פתאום מנסה להתמקד, וקופץ לו כל מיני עצבות. אדרבה, הוא אומר, עכשיו, כלות, אדרבה, יש לו לשמוח בעסקה, יש לו לשמוח בחלקו. ניתאר לך את זה, איך זה עובד. בא לך ערעורה. אוי, למה לא כל כך מצליח לי הערוץ היוטיוב? למה הקורסים שעשיתי לא נמכרים? למה לא אוהבים אותי מספיק? למה אמא לא יודע, כל אחד אין סוף זוויות. באותו רגע שאתה רק מזהה את הערעור, ערעור שונה ממחשבה. מחשבה זה משהו שהתפלשת בה כבר, דנת בה כבר, וזה שלך. ערעור זה קופץ עליך רגע אחד, ופתאום אתה מתחיל לקלוט ולהרגיש לא טוב עם עצמך באופן כלשהו, או חרדה, או תאווה, או משהו. הוא אומר, עכשיו זה רגע של שמחה גדולה. זה מהפכני. למה שמחה? כי זה רגע של קרב. בשביל זה באת לעולם, לנצח את הערעור השלילי הזה. אז עכשיו, דווקא עכשיו, אני אומר שמחה, כי שמחה זה, אנחנו בראש חודש אדר מקליטים, אז אדר זה בכלל חודש של שמחה. אז ברגע שאתה קולט את זה, אתה אומר, בוא, אני לא קורבן של המחשבות שלי, אני רואה אותו מרחוק. זאת אומרת שזה לא אני רוצה לחיות אחרת. אני מבין שזה תועלת אחרת, עוד משפט מהתניא אולי. ואז אם הוא מצליח, אף שנופלות לו במחשבתו, הנה הלשון הספרותית שלו שרצית. כן, כן. הוא מסיח דעתו מהן, אתה מצליח להזיז את הראש, ולהגיד, לא, אני לא בא לי עכשיו להיות עסוק. הרי הרבה פעמים אנשים לא מוכנים להשתחרר מחרדות. זאת אומרת, ממחשבות, על מה יהיה, או על מה היה, על הלקאה עצמית, כי יש לו שם איזה מידה של תענוג סמוי. או כאילו, התענוג הסמוי זה, מה יהיה איתי? שליטה בעתיד, או אני רוצה לשלוט במה יקרה. ולכן יש לי איזה תענוג, או במה היה איתי בעבר. למה? אני עוסק בעצמי, יש בזה איזה עניין, אני יוצר לי איזה תענוג סמוי, והאדמו"ר הזקן אומר, אם אתה מצליח להשתחרר, ולסלק מעצמך רגע את זה לרגע, אף שנפלות לו. ואז, הוא אומר, אין הכתוב מדבר בצדיקים, אל תחשוב שזה מדובר על מישהו אחר. אתה יכול לנהל את המחשבות שלך, ואז הוא נותן סדרה של כלים וכו'. ואז אם הוא מסיח דעתו, לקיים מה שנאמר, לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אם אתה מצליח רגע לשלוט במחשבה, ברגש הלא טוב, לסלק אותו, להחליף אותו באחר, באותו רגע, כאילו זכית בעבר, הלשון שלו היא לשון שהוא מביא מהגמרא, שישב ולא עבר עבירה, נותנים לו שכר כאילו עשה מצווה. כאילו באותו רגע זכית בכל העולם, לזה מחכים ממך. שבאותו רגע התגברת, זאת אומרת, אם אתה רגע אחד מצליח, להכניס בתוך הכאוס, בבית, פתאום שמחה, פתאום לחייך לבת הזוג, פתאום לגרום לילדים שלך לצאת החוצה, פתאום להתגבר על חרדה, פתאום לגלות ביטחון בנפש. באותו רגע, זה מה שרוצים ממך. זה הלשון שלו. למה? הלמה חשוב לאדם המאמין. הלמה פחות חשוב, אפשר ללמוד תניא ולא להיות דתי בהחלט. אפשר ללמוד זוהר ולא להיות דתי בהחלט, אבל אם אתה לא מאמין, אתה מאבד רובד גבוה מאוד, משמעותי מאוד, שיכול להשפיע עליך. אתה יכול רק לקחת את העצות הטכניות לגבי עבודה על מחשבות. אפשר לקחת את העצות הטכניות על עבודה על רצון ותענוג, ואפשר. אבל בי היבט האמונה, הוא אומר, למה? מה ההסבר הפנימי? כשאתה כועס, מה העיקר? מי שם בעיקר? אתה כועס כי משהו לא יסתדר במציאות כמו שרצית. או שאתה מדוכא, כי החיים לא הלכו כמו שרצית, וככל שאתה יותר מוכשר בדרך כלל, הוא אומר, ויש לך יותר יפה, עם יותר כישרונות, יש לך יותר סיכוי להיות מדוכא. כי אתה אומר, החיים יעדו לי להיות, ואני לא מגשים את זה, אני כאילו יש את הפוטנציאל שלי, ואני לא, וזה שובר אותך מבפנים מאוד, כאילו, כי אתה לא מצליח, וכשאתה למשל, כל כולך עכשיו בתאווה, חייב עכשיו, מי במרכז בכל המקומות הללו? או שאתה עכשיו חייב להשתלט על מה יהיה, חרדות, מה יקרה בעתיד, חייב לשלוט, חייב שהכל יהיה כמו שאני רוצה. מי במרכז? אני כמובן. ומי לא? זולת. גם, אבל, בהקשר של אדמו"ר חסידי, לא. הבורא. כן. הבורא לא נמצא במרכז, כן. אין בורא בכלל. כן. ולכן הוא מבין שכל עוד שאתה עסוק בעצמך, אין לך סיכוי להתקשר לבורא באמת. וואו, תשובה מדהימה, תודה רבה עליה, יש לי מיליארד שאלות. אז בוא נגיד שני דברים שאני רוצה להתמקד בהם. אחד, ההקשר לישראל היום, למה נראה לך שחשוב מאוד שנשמע את המסר הספציפי הזה, ושתיים, החיבור הזה שאתה מדבר עליו לאמונה. מה אני כחילוני מפספס
בכל מה שאתה... בוא נתחיל מהנקודה הראשונה, מה הסקיל, היכולת החשובה ביותר בימינו, בעידן שיש לך AI שיכול להחליף כל כך הרבה עבודות, מה הסקיל החשוב ביותר? שמעתי את יובל נוח הררי אומר את זה, אבל אמר את זה אדמו"ר הזקן הרבה קודם. הסקיל החשוב ביותר זה... אישות כזאת? שליטה מנטלית. שאדם, אחרי אדם בדיכאון, לא יכול לתפקד, אדם בחרדות לא יכול לתפקד, הוא לא יכול ליזום, הוא לא רואה את האפשרויות שלפניו, הוא לא יכול לפרוץ. מה חשוב? מה זה אומר דיכאון או חרדה או עצבות או מרמור או כעסים או כל מה שלא תכניס? זה אומר פירוד בעומק. שמחה וחוסן וידיעה שאני מקבל מה שמגיע לי. אומר אחדות. הכוח של החברה הישראלית הוא באחדות. הכוח של החברה הישראלית הוא בשמחה. חברה לא שמחה, גם חברה עסקית, אבל בטח הקהילה שלנו, קהילה לא שמחה. כשאנשים לא שמחים, הם מצליחים יותר, הם מבינים יותר את המציאות, פחות טוב. פחות טוב. כשהשמחה גורמת לנו גם לאחדות, גם לתפקד טוב יותר, גם דוחפת אותנו קדימה, גם גורמת לך להיות יזם, אתה לא שקוע במה היה, אתה לא יכול לראות יזם עצוב, זה כאילו הכל הולך בעצלתיים, אתה לא מאמין בעצמך. אז למה זה התועלת? הסקיל החשוב ביותר, כי זה מביא לתוצאות הטובות ביותר, כל דבר אחר, יחליף אותך עוד מעט. נהגים ברחובות יחליפו אותך עוד מעט. אבל אם לא תדע ליצור קשר, הרי כל דבר, עסקים, פודקאסט, הכל זה קשר בין אנשים. אין קשר טוב. לא יעבוד. ולכן זה הדבר החשוב ביותר, אני חושב, בימינו, תמיד, אבל בימינו בצורה כל כך עוצמתית, כי יש איזה משהו, אפשר לקשור רגע עם טיפה, הרמב"ם אומר, שאיך ייראה העתיד? הוא מביא בהלכות מלכים ומלחמותיהם, איך העתיד הולך להיראות? העתיד הולך להיראות כך, שלא יהיה יותר רעב. קצת מזכיר את אילון מאסק להבדיל, לא יהיה רעב ולא יהיה מלחמות, ולא יהיה תצטרך לעבוד, והטובה משופעת הרבה, אתה שולח את היד ומעדנים מצויים כאפר, הכל יש לך, רק בשביל מה? שתוכל ללמוד, להתמקד, להתחבר, כאילו להיות נוכח, כאילו נותנים לך כאילו שבת אינסופית, פחות או יותר העתיד. והאדם קשה לו עם זה, כי כל פעם, רגע, מה, אני מבקשים לך להיות ברגע, רגע, בוא עכשיו להיות איתי בעיניים, והכי קשה אני חושב למראיין בפודקאסט, זה להיות נוכח. יש לו מחשבות וזה, אתה צריך להיות עכשיו פה, עם מישהו שעה, ואם הוא לא מעניין אותך, ואם הוא שם, אתה צריך ללמוד, להתעניין, כמו נהג מונית, אבל להבדיל רק מצלמים, כאילו, אתה צריך להתעניין, אתה צריך להיות ממש, וללמוד, לחיות באמת, שזה זה, לא לברוח אחורה עם המחשבות, לא לברוח קדימה, רק שם אתה מנחיח בורא, שהוא, בלשון מרטין בומבר, הוא הופך להיות שותף ליחסים, אבל מעבר לזה, אתה מתחיל לחיות, ואתה לא מוטרד, ואדם יכול להיות, זה כל המסר, קצת, אנחנו בעידן כזה של טוב מטורף, שפע אדיר, לא היה מעולם, כל מה שאתה רוצה אתה יכול ללמוד. אמר לי חבר, שהוא עוסק עם אוכלוסייה מוחלשת, אמרתי לו, בעידן של ימינו קשה לחשוב על אוכלוסייה מוחלשת, כל מי שיש לו כמה שקלים להשיג אינטרנט, הוא לא יכול להיות מוחלש, כי יש לו את כל האפשרות, יכול להיות שהוא חלש בהחלט, יכול להיות שקשה לו, יכול להיות שאין לו את הכלים, יכול להיות שאין לו את... אבל כל זה מנטלי, זה מתחיל מהנפש. אז אם אתה יודע לעבוד על הנפש שלך, אתה יודע גם לפרוץ גבול. מדהים. לשאלה השנייה כבר? כן. אוקיי, השאלה השנייה. יש לי עוד הרבה... תחדד אותה. כן. לא, אוקיי. אז גם פה יש לי עוד דברים שאני נצלול עליהם מיד, כי נגעת בהמון דברים מרתקים, אבל באמת, שאלתי השנייה הייתה באמת על החיבור בין האמונה שאתה אומר שאני מפספס, ושוב, אני, אתה יודע, שם קוד, בעצם בעצותיך, שאמרת, יש רובד מסוים, שאתה לוקח מהמסר הזה על שמחה והכל, אבל אני כאדם שאינו מחובר לבורא כלשהו, מפספס את העיקר אולי אפילו. כוח עצום, תרפויטי עצום, אתה יודע, הקדוש ברוך הוא יצירה כוח עצום. אדם, אם אני רוצה, אם הבנו שהיכולת שלי להשיג תרפיה, להשיג שמחה, להשיג ביטחון, תלויה בזה שאני מסוגל לצמצם את אני מרגיש, אני בדיכאון, אני כואב, אני עצוב, אם הבנו את זה, אדם צריך למצוא חלופה. בלי חלופה קשה לי מאוד, כי אני צריך לוותר על עצמי בשביל משהו אחר. קשה לי לוותר על עצמי. מה, אחי, כל אני, אשתי לא נתנה לי, והוא לא זה, ולא כיבדו אותי, ולא העריכו אותי, ולמה לא באו לבקר אותי, ולמה, מכל התצורות זה תוקף אותך. עכשיו, אתה יכול לוותר על זה בכמה היבטים. כשאתה יוצר, הרבה פעמים אדם מוותר על זה. מה זאת אומרת שאני יוצר? אני יוצר משהו, אני אומר, אני רוצה לתת ערך. עכשיו, הקהל חשוב בעיניי, האנשים שמקבלים, הערך חשוב, אבל יש משהו יותר עמוק, שהוא הרבה יותר מחייב. כשיש לך בורא נוכח בעולמך, כשיש כוח אינסופי שאתה יודע, שהוא לא ברא אותך לחינם. כי אם הוא ברא אותך, אף אחד לא עושה שום דבר לחינם. אתה לא עושה פודקאסט לחינם.
זאת אומרת, יש לך עניין בו, עניין בידורי, עניין הנאה, כי כל אחד עושה משהו, אדם רציני עושה משהו, למה? מסיבה אחת, כי יש לו איזה משהו, לא, מכמה סיבות, יש לו איזה משהו שעומד מאחורי זה, זה יכול להיות אינטרס קולקטיבי, אינטרס אישי, הקדוש ברוך הוא לא בורא אותך לחינם, הוא בורא אותך כי הוא אוהב אותך, ורוצה שתצליח פה במציאות הזאת, ורוצה שתפרוץ פה ותגלה את הכוחות שלך, והוא לא סתם הביא אותך, ואם יש לך קושי, זה הנחת יסוד של אמונה ושל השגחה פרטית, ואם אין לך את זה, אתה בקלות יכול להחליק למצב של אולי לא אוהבים אותי, אולי המציאות לא מצליחה לי, ואולי, אתה יכול לקרוא בני גם מול הקדוש ברוך הוא, להגיד גם הוא לא אוהב אותי, אבל זה טעות בתפיסה. שאלה חילונית מתבקשת, מה אם זה באמת המצב? האם הדרך שלי לתקן את המציאות היא לא לקבל עליה אחריות ולהגיד שהיא בעצם באמת לא כמו שהיא, ואם לא אוהבים אותי באמת, אז אולי באמת לא אוהבים אותי, ואני צריך לעשות עם זה משהו. זו שאלה מאוד משמעותית, כי מתי אתה מקבל אחריות? כשאתה יודע שאתה משנה משהו. כשאתה יודע שכל תנועה שלך משנה, כשאתה יכול להשפיע, אז אתה מקבל אחריות. הרעיון, אם מוסיפים פה עוד נדבך, זה לא שהבורא ברא אותך לפני כך וכך שנים, מיליארד או 5,800, הוא בורא אותך בכל רגע. ואם הוא בורא אותך בכל רגע, זאת אומרת שבכל רגע הוא נותן לך אישור מחודש, ואומר לך, בכל רגע יש לך צ'אנס חדש. אם תיקח אחריות, תהיה שותף שלי במעשה הבריאה, אתה יכול לשנות את המציאות. זאת אומרת, זה עצם המחשבה שאני יכול להשפיע בכל רגע, נובעת מהבריאה המתחדשת. זה קצת עמוק, אבל זה אומר לי, אם אני מוריד את זה לשורה התחתונה, אם בראו אותי, מאמינים בי. אם בראו אותי, אוהבים אותי. אם אני עכשיו נוכח כאן ברגע הזה, כל רגע מחדש, אני יכול להיות בריאה חדשה. זאת אומרת, יכול להתחדש, יכול למחוק את העבר, יכול לראות את עצמי באופן שאני יכול לתקן, וזה מעורר בי הרבה שמחה. כי שמחה קשורה עם אופטימיות. אופטימיות קשורה בזה שאני יודע שאני יכול לשנות. שאני לא... דברים לא קורים וזה דטרמיניסטי. אז אני אומר, אם אין לך אמונה, נקודת אמונה, לא מדבר רגע על נושא חילוני, אתה יכול להיות חילוני ומאמין, אבל אם אין לך נקודת אמונה, אז אתה צריך למצוא משהו אחר בטבע, בבריאה, שכן אתה מצליח לתפוס, שאוהבים אותי פה ורוצים אותי, אפילו כשאתה מדבר. לגמרי. אני רוצה רגע להוסיף, מה זה הדבר הזה שאתה יכול, בתור לא דתי, בתור לא מאמין? תועלת. יש לי יותר תועלת בלחשוב שאוהבים אותי. גם אם אנשים עכשיו יוצאים לי מהחדר ולא קונים את המוצר שלי, מאשר, זה תועלתנות. ג'ון סטיוארט מיל, כאילו הוא הביא את נושא התועלתנות ופיתח אותו, תועלת יותר תועלתי להיות שמח. אני אתמודד יותר טוב שמח עם כל אתגר בחיים שלי, מאשר דרו. אבל תועלת זה חמקמק. זה לא חזק ועוצמתי כמו אמונה. ואמונה וביטחון. ולכן אני אומר שיש פה מרכיב, רגע, אני לא רוצה לשכנע את הקהל שלנו להיות מאמינים. אני חושב שהאמונה התבואה באדם, לא ראינו את זה טוב יותר מאשר במנהרות עכשיו, שכל מי שיוצא שם, זה מטורף, אתה יודע, יוצא מהמנהרות, זה טוב שאנחנו מתחילים לשכוח את השמות, אבל מגלה נקודת אמונה כל כך עוצמתית, אנשים שלא צמו בחיים, אנשים שלא, כאילו מגלה נקודת אמונה עוצמתית כל כך, אתה רואה שדוחקים אותך לפינה, מה נשאר לך? אתה יודע, אז אני לא מנסה לשכנע אותך להאמין, זה עניין שלך, נראה לי, אבל כן, אמונה היא כוח תרפויטי מאוד חזק, אבל פה זה למה אמונה טובה לי. אדם מאמין, כי לא יכול לראות אחרת, איך אתה יכול להסתכל בבריאה ולהגיד, רגע, מה, זה זרקו דוקים וזה נוצר, כאילו. לגמרי, המון אנשים, לצורך העניין, דוקטור מיכאל אבולעפיה, אני לא יודע אם אתה מכיר שהיה. שמעתי קצת. זהו, היה פה, הוא ממש העמיד אותי במקומי, בהקשר לחיבור בין תועלתנות לאמונה. הוא אומר, זה סותר כמעט אחד את השני. יש לו את התפיסות שלו. ברור, אני רק אומר על מה הוא. אני לא חושב שהן רווחות באמונה, במרחב היהודי, בציבור היהודי. כן, אני מסכים. אבל יש בזה אמת של בעצם אמונה, היא מצריכה בתוכה איזושהי הסתכלות אחרת מאשר מה אני מרוויח מזה, אולי באיזשהו מובנים. אבל אני רוצה ברשותך, זה מוביל אותנו למקום שהגענו ממנו, של בעצם השיעור החשוב מתוך ספר התניא, שאתה מדבר על בעצם, כמעט תיארת שם גם בהקשר של למה הישראלים צריכים לשמוע את זה, כמעט תיארת את זה גם כמו שאני שמעתי אותך מתארת, בעצם הסתכלות על שפע. ודברים בסגנון, זאת אומרת, ממש. אם אני רואה הכל כמצומצם וכזה, ככה החיים שלי באמת יהיו, זה נניח משהו שגם בהקשר אמוני, נראה לי שאפשר להבין מדעית בראש איך זה בעצם נראה, שאתה מתאר מנטליות מסוימת, תביא לי דברים מסוימים בחיים, זה די
אני חושב אני לא יודע אם אני מסכים כל כך, כי תודעת שפע היא מיסודות המחשבה היהודית, מיסודות המחשבה החסידית בוודאי. אפשר לראות את זה בהנהגה של הרבי מלובביץ', שהיה מברך כל הזמן שיהיה לך שפע בכלכלה, וכאילו אם אתה תפרוץ גבולות כל הזמן ותרחיב, שפע לא רק במובן של כמה כסף יש לי בחשבון בנק, שפע זה נובע מהידיעה, שפע מתוקן, תודעת שפע מתוקנת, היא נובעת מהידיעה שיש לך השפעה בעולם. שאתה יכול להשפיע, ולצורך ההשפעה שלך, כל התנאים יסתדרו. זאת אומרת, אם אתה רוצה להשפיע משהו עכשיו, המצלמה הטובה תגיע, כאילו, באת לפה לעולם להשפיע. אז אני רוצה שתכף נגיע לתורת השפע יותר לעומק, אבל החיבור, אתה בעצם נתת את זה כאיזשהו משהו עבור גם אחדות, מצד מסוים אמרת בציבור, אבל גם ברמה האישית לכל אחד, יעזור מאוד להסתכל על המציאות באופן כזה, שבעצם לא... תחדד בדיוק. אחדות זה הפרויקט הגדול ביותר של הקדוש ברוך הוא. גם במקום שבו לא מאמינים בו. כתוב על בני דורו של אחאב שהיו נלחמים, שלא היו מתים לוחמיו של אחאב, ואילו אצל דוד המלך היו מתים הלוחמים שלו, וזה מאוד תסכל לדוד והוא התפלל לזה הרבה. למה? כי פה הם היו אצל אחאב, למרות שהם היו נגד, לא, אני אתנסח בעדינות, לא מאמינים כבני דורו של דוד המלך, למרות זאת הייתה ביניהם אחדות. אחדות במקום שהיא מתגלה הקדוש ברוך הוא, ולכן אחדות כלכלית. כשאדם יש לו ביטול בעולם הכלכלי, זה יוצר אחדות בין קבוצות, בין חברות, זה יוצר שיתוף של ידע, שם יש גילוי של הקדוש ברוך הוא. לכן אחד הפרויקטים הגדולים של הקדוש ברוך הוא זה אחדות. איפה אחדות מתגלה בעוצמה הגדולה ביותר? בעולם הרגשי, שנמצוגה לאהוב מישהו אחר. למרות שהוא מתחרה בי, למרות שהוא חושב הפוך ממני, למרות היכולת שלי לאהוב מישהו אחר, לקבל אותו, לראות את המקום שלו, לא אומר שאני מקבל את הדעות שלו, היא יסוד בגילוי אחדות בתוך הבריאה. אז למעשה, אם אני כן לוקח את זה לכיוון תועלתני, ושואל מה התועלת בזה, או מה ההשלכות של לא להסתכל ככה על המציאות, אם אתה יכול טיפה יותר להרחיב את זה. למה זה תועלתי? לא, הפוך. כן, למה זה לתועלתי, כן. כי כל פעם שאתה בעצם בתנועה מלחמתית, בתנועה, אני אוריד לך את זה למטה, לברון ג'יימס, היה לו 3 מערכות של אליפות ה-NBA, מול סטף קרי וכולי, והתנועה שלו, גולדן סטייט, זה היה כבר 3 פעמים הם עלו לגמר, התנועה שלו הייתה מלחמתיות, מלחמתיות זה כאילו, וכל התנועה שלו, כל הספורטאי שלו זה מלחמתי. לעומת זאת, סטף קרי, כאילו, על הלוח שלהם, let's have fun, זה היה המוטו, כאילו, play and have fun, כאילו, זה משחק, אחי, אנחנו בוא, שתחרר. אז אולי, אז רגע, אז מלחמתיות, מה היא עושה לך? היא מקבצת אותך, היא שמת אותך בפינה, העולם נגדך, קשה לך, אתה כל היום בתנועה של, אתה לא תראה פוליטיקאי טוב, שלא מחייך. ראיתם עמדני? אני לא יודע, כאילו האנטישמיה, ראית את ממדני מנצח, הוא לא מפסיק לחייך. למה? כי שמחה ממגנטת, וכשמישהו כזה, הוא כזה, בסופו של דבר, אנשים לא מתחברים לזה, כי זה לא, אתה לא מושך אותי. למה? כי שמחה יש בנקודת אחדות, ושמחה יש ביכולת לקבל משהו, למרות שאני עומד על שלי. אוקיי, בואו לא נלמד ממדני בעיקרון, אבל אתה יכול ללמוד עד כמה זה תועלתני לשאלה שלך. עכשיו, תועלתני בחיים שלך גם. אתה קם בבוקר, חכה לילדים, למה זה, למה חסרתם, תראה את הבית שלך מתפרק, אתה צודק בהכל, אתה צודק בהכל, הכל כמו, אבל אף אחד לא ירצה להיות ליד אבא כזה, או שאתה ממורמר או שאתה כאוס, תביא שמחה הביתה, תראה איך הבית שלך, לא צריך פסיכולוגים, לא צריך כדורים, לא צריך כלום, הבית, הילדים כאילו, ומשיגים הרבה יותר בחיים שלהם, כי שמחה זה ערך בפני עצמו, שמגלה הרבה דברים. מדהים, זה גם דברים שהרמב"ם דיבר במונחים של שמחה, שזה גם מעניין. תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה וטוב לבב, באו עליך כל הכללות האלה. אז 2 דברים ברשותך. אחד, שבעצם אני שמעתי טוני רובינס לא מזמן מדבר, לאחרונה, על 2 כוחות למוטיבציה, פוש ופול. והוא אומר שפוש, שאתה בעצם, זה נראה לי מאוד דומה למה שתיארת, שאתה מנסה לברון ג'יימס, באופן כזה כופה על המציאות, אתה תצליח לעשות דברים מסוימים, אבל עד לנקודה מסוימת. אבל כשיש לך פול, כשאתה נמשך לעבר משהו, אתה בעצם במקום הרבה יותר שיכול להחזיק צורך העין 20 שנות קריירה. אני רוצה רגע לדקור את הנקודה פה. כי נראה לי שטוני רובינס מתקרב, אבל זה לא... בדיוק, כל התפיסה היא הפוכה. גם. הרבה פעמים, אבל התפיסה הפוכה לגמרי, כי הוא תופס את הנקודה. לא יודע, תשמע למשל את... היה איזו שיחה שלא יודע, מישהו זרק לי עם איזה אלכס אחד שהוא גם משפיע רשת משהו כזה. אלכס הורמוזי, בדיוק. אז שמעתי כמה ככה,
ואתה רואה שהם מספרים איך הרווחתי מיליארד, כן. ואיך תהיה אדם טוב יותר, והוא באמת ילמד אותך, תלך לאחד משני החבר'ה האלה, הוא ילמד אותך איך להיות אדם טוב יותר, ויותר מוסרי, ויותר תורם, ומאכיל את הרעבים באפריקה, וכמה שמחה יראה, אבל העיקר חסר מהספר. כי מה העיקר בתורה הזאת? אני. איך השלמות האישית שלי תהיה יותר גדולה. תפוס רגע את הנקודה, איך אני אהיה טוב יותר, איך אני אהיה חכם יותר, איך אני אהיה משפיע יותר, איך אני אהיה מצליח יותר. מה שהאדמו"ר הזקן מלמד אותך זה הפוך לגמרי. זה העיקר הנקודה. איך תהיה פחות? איך פחות אני? איך אתה לא העניין פה בשום דבר ועניין? איך אף אחד לא מעניין אותך משום דבר? וזה שאתה לא העיקר, זה עניין עדין. אתה יכול להשתמש באותם כלים, איך אתה לא העניין. ואם אתה לא העניין, אם אני העניין, בסוף אין סיכוי שאני לא אבכה בלילה מרגשות לא טובים. כי בסוף הצלחתי, לא הצלחתי, אתה לא תצא מזה, לא תחלץ מזה, כי אתה לומד להיות, השלמות האישית שלך חשובה, והכל סביב עצמך, ואדם קשה לו, וכן הוא משלם לפסיכיאטר או למאמן או לפסיכולוג, שיוציא, אבל לא יוציא אותו בחיים, הוא יתחפר איתו תמיד, הם יתחפרו ויתחפרו, והחלופה היא להבין, אחי, אתה צינור שמשפיע בעולם, שיש לו אין סוף דברים להעביר, אין סוף שפע, ולכן השפע לא מוגבל, ואתה לא יכול, מה אתה חשוב? מי אתה בכלל? מה העניין שלך? מה אתה עושה מעצמך העניין? מה חשוב? אם הצלחת, אם לא הצלחת, אם הרווחת, אם לא הרווחת, יש לך כסף, כדי שיעבור דרכך, ושישפיע על עוד דברים, בעוד עניינים, מה אכפת למישהו אם אכלת סטייק או לא אכלת סטייק, אם היית טוב, מי זה מעניין אם הייתי טוב או לא הייתי טוב? אם דיברתי, אפילו אם דיברתי יפה או לא, זה לא מעניין. מעניין אם באותו רגע השפעתי, הייתי צינור למשהו יותר גדול ממני. זו תנועה בחסידות שנקראת ביטול. והביטול הוא הכוח המרפא החזק ביותר, אבל הוא הכוח האמיתי ביותר. כי, טוב, אני רציתי לשאול, אז אני לא... כן, לא, זה בסדר, יש לי המון שאלות שאנחנו... אז עדיף שתשאל מאשר שאני... לא, זה גם, אנחנו לא נספיק היום הכל, וזה בסדר גמור, וזה באמת תודה על כל השיתוף, זה מדהים. אז קודם כל, פשוט... ההבדל, ההקשר שזה לשמחה, אז בעצם האם, מה שאתה אומר, הוא שגם הרבה בציבור הישראלי, למעשה לא נמצאים בתודעה הזאת לדעתך, ולכן הם סובלים. תראה, קשה להגיד לדבר על הציבור הישראלי כמקשה אחת, מהיכרותך ממה שאתה חווה. המאבק הוא תמידי. וכל פעם שאדם, אתה רואה, אתה יודע, עוד לפני השביעי לעשירי, אחוז החרדות בחברה המערבית היה 25% של מי שמדווח, אני מניח שיותר מזה, ובחברה הישראלית, שהיא מערבית בהיבט שלה, אנחנו הולכים אחריהם, אז כנראה שאפשר לשאר שזה אותם נתונים פחות או יותר, ועוד לפני שיש לך במה להתעלות. זאת אומרת, בהחלט, ככל שהחברת, יש לך יותר שפע, יש לך יותר מה לאבד. כשיש לך יותר מה לאבד, אז יש יותר אני מפחד מה יקרה. אני מכיר הרבה חבר'ה עשירים, מבוססים יושבים לא רע בכלל. אין להם יום ואין להם לילה. הם עניים בפנימיות, למה? כי הוא כל הזמן מפחד מה יקרה. כשאתה בביטול, נהיה למטה, נהיה למעלה, אני לא אהיה פה. כן. אז אתה חושב שהרבה אנשים כן נמצאים בתודעה הזאת של אני במרכז? בוודאי, כי זה בילט-אין. אתה נולדת, אדם אייר פרא ייוולד. אתה נולדת, אני במרכז. אי אפשר להזיז את העני הזה, בדרך כלל, לאורך זמן, בלי עבודה מודעת, וגם אז זה קשה. אתה יכול להרחיב על העבודה עצמה? מה אתה ממליץ לעשות? מה הספר טניה אפילו ספציפית ממליץ? אז הספר טניה מסרטט לך כמה מסלולי עבודה, מאוד משמעותיים. אני אנסח אותם, הם מנוסחים לפי סדר הספירות, או בעצם לפי כוחות הנפש שלך. עבודה אחת מאוד טכנית, מאוד ידועה, ומאוד קלה ומאוד פשוטה, רק קשה לאימון, צריך להתאמן עליה הרבה, והיא עוסקת במחשבות. מחשבות הן לבוש לנפש. מי שלא שולט במחשבות שלו, אין לו סיכוי להיות בריא, אין לו סיכוי להיות שמח. מי שלא יודע להחליף מחשבות רעות, לא טובות, שליליות, במחשבות חיוביות, אין לו סיכוי לעסוק את העבודה הזאת. זו עבודה טכנית. כל אחד יכול ללמוד אותה. רק מה? זה קשה. אם כבר נכנסת לתוך, אתה יודע, לפסיכולוגיה המודרנית יש כל מיני שמות. לבעל שם טוב הוא קורא לזה ממשלת זדים. אם זה כבר זה בתוכך. אז עבודה אחת זה ללמוד, איך להיפטר, הנה קראנו עכשיו בתחילת השיחה שלנו, על ערעור שעולה לך, לזהות את הערעור, להגיד לו לא, להחליף אותו בערעור אחר, אז עבודה אחת זה עבודה על המחשבות, שהיא עבודה מאוד חשובה, מאוד משמעותית, עושים אותה כל היום, אני הולך פינג פונג, אתה יודע, טיק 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 טיק, מעיף כל, כדי להיות שמח, כדי להיות בן זוג טוב, כדי להיות מלא אנרגיות, כדי לעבוד, אתה חייב להיות עם אנרגיה טובה כל הזמן. מה דעתך שתמנה את השאר, או שנתמקד רגע בזאת, נרחיב אותה? בוא נמנה רגע, אז אמרנו מחשבות. אחרי זה עבודה שנקראת עבודה על כוח התענוג. אדם צריך ללמוד לפתח את הכוח התענוג, זה לא שמחה. אתה יכול להיות עם תענוג בלי שמחה, תענוג זה יכולת שלי להיות נוכח ברגע, ולמצוא פה את העניין, וזה מפרק לי את הרצון שלי להיות שם, לעבור קדימה או להיות אחורה, לגלות תענוג במה שאני אעשה. תענוג גם לא סותר עבודה קשה. אתה יכול לעבוד מאוד קשה ולגלות תענוג. אחרי זה עבודה על שליחות, תודעת שליחות.
תודעת שליחות זה תודעה של מה צריך ממני, שזה קצת פחות אני, מה צריך ממני בעולם, למה אני פה. לא רק מה אני טוב בו, אלא מה צריך ממני. זה עוד עניין מה אני טוב בו, אבל מה צריך ממני הבית, מה הילדים, וכאילו, בתודעת שליחות, האמת היא העיקר, ולא מה אני מרגיש, מה בא לי, מה טוב לי, מה אני אוהב, כאילו, האמת צריכה ליישר אותך קצת. מה הילד שלי צריך ממני, איזה אבא הוא צריך, ולפי זה אני פועל. עבודה אחרת היא נקראת עבודה של התבוננות. עבודת התבוננות היא, כן, זה הרחבה ביותר, שאדמו"ר הזה, כן. על פי העבודה הזאת, בקצרה, השכל הוא מורה הדרך. הוא מראה לי, הרגש רוצה להרגיש. הוא מראה לי מה טוב להרגיש ואיך. זאת אומרת, הוא לוקח אותי, ובמקום להראות לי את הסדקים בקירות, הוא מראה לי איך הקיר יפה. כאילו, אני בוחר על מה, ואני מתחיל לפתח את זה. ומתוך זה שאני מתבונן, אני יודע לעורר אהבה, ותשוקה, והתעוררות, כי אני בוחר למה להתבונן. או יראה, או שלא מתאים לי. ככה עושים את העבודה על מה לאכול ומה לא. ככה אתה עושה עבודה על המחשבות, על אופן שבו אתה מרגיש. ככה אתה עושה עבודה על איך לאהוב בן זוג אחרי 30 שנה, אחרי 5 שנים, אחרי 7 שנים, איך לך עוד את המעלות. אז אמרנו מחשבות, התבוננות, תענוג, לא לפי הסדר הזה, כן, שליחות, יש בו גם עבודה שלא כל כך מובאת בתניא, עבודה על נקודת האמונה והביטחון, שהיא עבודה מאוד חשובה, מאוד עוזרת לי ליישר. הוא לא עושה כל כך באמונה, כי צריך לזכור למי אדמו"ר הזה כן מדבר בתניא. כל מי שמדבר זה חבר'ה הכי חכמים באותה תקופה, כולם מזקנים, כאילו הוא לא מדבר לאנשים שלא מאמינים, לאנשים שהאמונה בוערת בהם והם רוצים ללמוד את זה, והוא הופך את האמונה לשכל. כאילו מוריד אותה. מה ההבדל בין אמונה לביטחון? זה דבר כללי. אני יכול להאמין ולהיות בחרדות. נוגע, לא נוגע. ביטחון זה ירד לתוך המציאות. עכשיו אני בטוח שדברים יסתדרו. עכשיו אני בטוח שהולך להיות טוב. מדהים, אוקיי. אז אני אשמח שנתחיל לפרק אותם. אז מחשבות. אתה תיארת את זה מאוד מאוד ספציפי, שבעצם אתה מסלק מחשבות כמו פינג פונג אמרת. מה לעשות? בדיוק. אז אני אומר מראש... מה עם סוג המחשבות גם? אז אני אגיד מראש, אני אגיד שוב גם שמחשבות זה עבודה טכנית הכי קלה להבנה מה צריך לעשות, אבל צריך להתאמן עליה. היא לא באה ממילה, זה לא שהבנת, וזה קורה. אתה לא מתאמן, האדמו"ר פסצן דווקא מציע להתאמן קודם כל עם מחשבות חיוביות שקופצות לך. זה ממש מדיטציה. אני חושב רגע, צריך להגדיר מדיטציה, אבל אולי זה הפוך קצת. אני מתנצל שאני סותר. כי במוטיבציה אתה עומד בצד, מסתכל על המחשבות, נותן להם לזרום, לשטף המחשבות. פה לא, פה אני בוחר. אני אומר לאחת, לא, אלה לא, אלה כן, אלה לא, אלה כן, אלה לא, אלה כן. בגלל שבכל רגע נתון אתה יכול לחשוב מחשבה אחת, אז אני יכול לחשוב את המחשבה, לבחור את המחשבה הזאת בכל רגע נתון. אז אני בכל רגע נתון יכול להחליט איזה מחשבה נכנסת. בחרתי את המחשבה, מה בחרתי? רגש. כי המחשבה היא כלי ביטוי לרגשות. זאת אומרת, הרגשות באים לי, איך אני יודע מה אני מרגיש? דרך המחשבות. זאת אומרת, אם אני מצליח לנהל את המחשבות, אני מצליח להשפיע על המחשבות, על הרגשות, ובעצם להחליט איזה רגשות יתעוררו בי כרגע ובאיזה עוצמה. עכשיו, זו עבודה טכנית, אמרנו. אולי מה הם השלבים בה? אתה יודע, הרבה פעמים, כאילו, לפעמים אדם עסוק באוברפינקינג כזה, בחשיבת יתר, ונותן לעצמו לכל מיני כאלה, והוא מצדיק את עצמו בלמה המחשבות שלו טובות, והמבחן הוא מאוד פשוט. מחשבות שאתה בוחר, אתה צריך ללמוד לזהות מראש. אני מתחיל במבחן. מחשבות שמקדמות אותך, שיש בהן פתרון, שהן לוקחות אותך לאנשהו, שיניעו אותך קדימה, אלה מחשבות שאנחנו בוחרים בהן. מחשבות שישקיעו אותי בעבר, או במה יהיה. אין להם שום, לא מובילות לי, כל המהות שלהם, זה רק שאני אמשיך לעסוק בעצמי, שימשיכו לעסוק בי. זה המהות שלהם, זה ההצדקה שלהם, שאין להם ערך אמיתי. אותם צריך ללמוד לסלק. זה מדהים, אני רק אשמח שאם אתה יכול לתת גם דוגמאות. כן, בוודאי. אם אני יושב עכשיו ואומר, מה חמי לא נתן לנו כסף בחתונה, לא פה, לא שם, או אני עכשיו יושב וחושב, מה אשתי לא אוהבת אותי, או מה לא מעריכים אותי, עכשיו ירד לי הצפיות ביוטיוב, אנשים כבר לא אוהבים אותי, כבר לא רוצים אותי, המחשבות האלה לא רק שלא יובילו אותך לשום מקום, הם הכל עיסוק בעצמך. האם הן לא יובילו אותי לשום מקום באמת? לא, אף פעם לא. לא, מה שיוביל אותך, כי אין בהם באמת את האלמנט של חשבון נפש ושל לימוד. הם לא יניעו אותך קדימה, יש בהם את האלמנט של הלקאה עצמית. אני לא טוב וכולי, זה מה שאתה אומר, זה צריך לתפוס, רגע, תפוס, סמן מרקר, כי זו ההצדקה להם. הרי למה אתה נשאר עם מחשבות לא טובות? אחד הדברים, כי בכל רע יש טוב, ואתה מחפש את נקודת ההצדקה, למה אדם גולל בלי סוף?
אולי יש סרטון מתוך ה-50 שיועיל לי ודרכו אני אלמד איזה משהו. כאילו יש לי איזו הצדקה מסוימת לגלול. יש איזה, אני מחפש נקודת הטוב, היא משתרשת, והיא אומרת, לא, תבחר בי, אבל זה כמו, אתה יודע, כמו מאחורי כל מיני חטיפים, שכותבים לך, לא, שיבולת שועל, אבל הכל ג'אנק, אתה אוכל שם ג'אנק, אבל לא, יש איזה משהו אחד טוב, אבל זה לא טוב. אז אני אבהיר אני מבין לגמרי, כשאתה מסביר, בכל השאלות שלי גם כרגע, זה על מנת להבין. אז אני מבין לגמרי את החלק של כמו תודעת שפע כזה, של בעצם, אם אני חושב מחשבות, אני רואה את החשבון בנק שלי באופן מצומצם, שאני צריך לשמור עליו ככה וזה, ברור לאן זה יוביל, מאשר איך אני לוקח את זה ועושה מזה יותר, לצורך העניין. ורגע, אני רוצה שתוסיף את הרובד של האמונה, אנרגיה אלוקית אינסופית שמחכה לי, שאני אשפיע על העולם, ומחכים לתת לי, וכאילו, מה, אתה מגביל את הקדוש ברוך הוא ביכולות שלך, ואת התפעות. אז את זה אני מבין, אבל את המחשבות שכן יכולות לקדם אותי, פה אני לא טוב, פה ביקורת, זה אחד הדברים שאני הכי אוהב לשמוע. אני לא מאמין לך שאתה אוהב לשמוע ביקורת. אני מאמין לך שאתה, אפשר לקבל מביקורת. על גבול המכור לביקורת. רגע, אפשר לקבל ביקורת רק אם אתה אין לך אגו. אם יש לי אגו, כל ביקורת תיחץ בלב שלי. אם אני מצליח להזיז, אגו זה אותה ישות שאנחנו מדברים בה, אם אני מצליח להזיז את זה, ובאמת רואה טובת העניין, עשיתי ביטול, אני יכול, תביא ביקורת, אני לומד ממנה. או שכן או שלא, אם יש מה ללמוד מה או לא. אבל אם לא, הרי רוב המחשבות הלא טובות נובעות מרגש שלוקח אותי קדימה או אחורה. קדימה למה יהיה, לטרדות, לדאגות, או אחורה, אני לא טוב, לא הייתי בסדר. זה הלקאה עצמית, היא לא גורמת לך להשתפר. ובדרך כלל רוב האנשים שמלקים את עצמם נשארים במקום. אני אחזור רגע למחשבות. אתה צודק שאחד הדברים הכי חשובים זה לזהות. מראש. איזה מחשבות יפילו אותי בפח? איזה מחשבות ינסו להשתלט כי הן מקדמות רגש לא רצוי לי. ניקח אותך רגע למקום אחר. אני יודע שאם אתה תראה את התוכנית טלוויזיה הזאת על מזון, אתה תתאווה למזון הזה. תראה עכשיו פרסומות על שוקולד, תתאווה לשוקולד. למה? תתחיל לעיין ולחשוב על השוקולד, ולא בריא לי שוקולד. יש לי סכרת, לא טוב, או לא רוצה להשמיע, או מה שלא יהיה. זאת אומרת, אם אתה לא תסמן את השוקולד ותגיד זה לא, ולא תדע להגדיר את המחשבות הללו, לא תתן להם מקום. עכשיו, מה שמבלבל אותך זה, טוב, זה 70%. כאילו, לא, אבל זה לא טוב לך, אל תוכל, עד שלא החלטת לא, אז המחשבה תמצא דרך להיכנס. זה אותו דבר לגבי ביקורת. אם אתה רוצה ללמוד להשתפר, אתה לא צריך לעשות את זה מתוך זה שמישהו זורק עליך בלי סטראות או חצים. אני רוצה ללמוד להשתפר, אז אני לומד באמצעות השכל, לא באמצעות הרגש. מה נכון? בעולם המונחים שבקודם אתה נתת פה, לברון ג'יימס ושחקני כדורסל, מייקל ג'ורדן ידוע כאחד שמאוד היה קשה במחשבותיו, בוא נגיד ככה. אני חושב שאם היית מנקה אותו, אתה יודע, זה לא חוכמה לקחת את הדוגמה הכי טובה, אבל אם היית מנקה אותו מהמחשבות הרעות, היינו מקבלים שחקן טוב יותר. וואו. היינו מקבלים שחקן טוב, זה שחקן קליל, שמח, בלי משהו הוא היה קופץ עוד 0.5 מטר יותר גבוה. זאת אומרת, ברור, אתה רואה אדם שהמחשבות שלו קלילות, הוא עושה עסקים יותר טוב, שהוא ידע לנטר את המחשבות, אולי רגע נסגור רגע איך עושים את זה, ואז הוא ידע להגדיר איזה מחשבות לא. איזה מחשבות כן הוא רוצה לחשוב, שהן בדרך כלל ממוקדות, חיוביות, שמוליכות אותו קדימה, הוא ידע איך למנוע מחשבה על מה יהיה, על דברים, אלא איך אני מוצא את האופטימיות בכל רגע. אז אמרנו רגע, לדחות, להחליט איזה לא, לזהות קודם כל, אם אתה לא מזהה, אתה לא יכול לעשות שום דבר, לזהות מראש, לזהות מה לא טוב לי, מה כן לי, חלק מתהליך הזיהוי זה להגדיר, לא טוב לי להתבונן בוויינט. למה לא טוב לי להתבונן למה לא טוב להתבונן בחדשות? כי הם כל היום, קדימה, אחורה, פולסים, הכל נראה רע, אתה יוצא, הכל כאילו לא טוב. אז לא טוב לך. אתה לא רואה, אתה יודע, אתה יכול לשמוע, שמעתי לפני זה כמה עיתונאית שאומרת, אתם לא אוהבים אחד את השני בחברה הישראלית, בגלל זה כל הגזרות נופלות עליכם, איך תאהבו אותנו הערבים? ואתה יוצא לך, אם אתה שומע חדשות, באמת היא צודקת, לא אוהבים. אתה הולך ברחוב, לא פגשתי מישהו שלא שלח לך בוקר טוב, שלום, אהבה, חום, בתל אביב ובכל מקום. לא יודע, החברה הישראלית הרבה יותר חזקה, הרבה יותר אוהבת, אז יש כמה, אבל... אז עוד פעם, אם אתה לא מצליח להחליט, אתה רוצה לראות חדשות, יצאנו לעניין צדדי, אתה רוצה לראות חדשות,
אל תתפלא שאתה כל היום בסטרסים וחרדות. לא, זה דרך מעולה להבין את כל עניין המחשבות הזה. אני חושב שזה, הרבה אנשים מתמודדים עם זה ביום יום, ואני בהחלט מתמודד באופן שדיברנו כרגע של, אני חושב שזה משפר אותי, אבל אולי אני טועה. אבל בוא נתקדם קדימה. אתה תהיה הרבה יותר טוב, אם אתה תחליט. כן. עוד פעם, זה הסיבה שאתה לא מתגבר על החרדות, נגיד, או לא יודע אם חרדות, מחשבות, לא חרדות. זדוני, לא, כן, זרקתי כחלק מהדוגמה. מחשבות שלוקחות אותך לכל מיני מקומות. אתה צריך להחליט. אבל בוא נתקדם באמת לתענוגות פשוט, שזה הבא, שגם יש מרכיב שלם של עונג מתוך מילה האחרונה במחשבות זה להחליף אותם. להיות מסוגל להחליט מה אני כן חושב. מאוד חשוב. לבנות לי מחסנית של מחשבות ראויות, שאותם אני רוצה להיות מונח בהם. לכן, דרך אגב, לימוד תורני הוא מאוד חשוב. אתה כל היום הולך עם סוגיה. הוא אידיאל ביהדות, שהיא מרוממת אותי מהכאן ועכשיו. אוקיי, תענוג. תענוג זה הכוח הכי חזק בנפש. מה עיקר השבת? תענוג. אומרים לך, רגע, אתה לא, מה זה תענוג? אתה לא אסור לך לחשוב על מה היה. אסור לחשוב על מה יהיה. אתה רוצה אחרי זה חלל בשבת, חול, כאילו, אתה חייב ללמוד להתענג. מה זה להתענג? להתענג זה ללמוד ולהגיד, לא חסר לי שום דבר במקום שלי. כל מלאכתי עשויה. המקום הזה הוא המקום היהודי לי. אני לא אכלתי אותה. נכון שיש לי כוח בנפש שלוקח אותי קדימה, שדוחף אותי. ניתן לו אחרי זה מקום. כרגע, הכוח החזק אצלי זה אני כאן. אני כאן, אני רק כאן. אם אני לא מוצא תענוג בשיחה, לא יבוא. אם אני לא מוצא תענוג בלימוד, לא תלמד. תענוג זה אחד הכוחות הכי משמעותיים שמרכך רגשות לא רצויים, ומלמד אותך להיות נוכח במקום שלך. כל דבר, אפילו לשנייה. תענוג לא סותר, אמרנו, עבודה קשה. אתה יכול לעבוד מאוד קשה. תענוג, מה המהות שלו? שאתה מגלה את הכוחות ברגע הזה, ואז הכוחות, כמו בשבת. ואז הכוחות חוזרים למקורם. שבוע שלא עבדת קשה, השבת לא טובה. כאילו, לא התאמצת במהלך השבוע. אני מסכים. מה החיבור של זה של עונג גם התמכרויות והעולם התאווה? ממש, בול. הרי מה זה התמכרות? שאני מחפש תענוג? אני אומר, בעולם, בחיים, אין תענוג. היום, הכל אפור לי. אם אני לא שותה קפה עכשיו, אני הולך לתענוג, אז אין לי חיים. החיים שלי בקפה. זה מה שנותן לי חיים במהלך היום, בסיגריה, בג'וינט, בשתייה, או בסרט של זה, או בסדרה. מה זה אומר בפועל? התמכרות לא תתמכר לעולם אם לא יהיה תענוג בתוך ההתמכרות. בכל התמכרות יש תענוג, וההתמכרות היא מה שמושכת אותך בעוצמה. הרי למה? זה משיח שקר, כי מה הוא עושה לך? מצד אחד, הוא לא משפר אותך, הוא לא עוזר לך לגלות, הוא לא חודר לך בתוך הכוחות. מצד שני, הוא גורם לך לראות את כל השבוע, את כל שאר מרחבי החיים שלך, כאפורים. כאילו, רק כשאני מעשן, או רק כשאני שותה קפה, או רק אז היום יפה. מה האדמו"ר הזה כן רוצה ללמד אותך? שהחיים שלך יפים. פתח את העיניים. אתה לא צריך להתמכר למשהו כדי... אתה יכול... זה נקרא תענוג פשוט, לעומת תענוג מורכב, שאני מרכיב אותו על משהו. אני יכול להתענג על יופייה של אשתי או על השיעות, אבל יש תענוג שהוא פשוט מעצם ההוויה שלנו יחד. לא בגלל משהו. תענוג פשוט, כשאתה מגלה אותו, אתה הולך בעולם. אוהב, אז כאילו, יש לי תענוג במציאות. כן. אוקיי, זה מתערער קצת לפעמים, וקשה לפעמים, אבל למצוא תענוג זה אחד האתגרים הגדולים. השאלה הבאה שלנו היא, מן הסתם, איך? איך לגמרי, אבל גם בעצם המרכיב של... לא הבנתי לגמרי רק את ההבדל, שאני אשמח שתרחיבי, וגם נגיע לאיך. בין תענוג לשמחה? לא, בין מה בעצם ממכר, והוא בעצם עונג שאתה ממליץ לא להקשיב לו. לבין זה שכן. ובמהלך השבוע, לצורך העניין, אני ללא, עם הכל אפרורי לי, ללא העונג של שבת גם. תענוג נועד לעשות לך דבר אחד, להרחיב לך את כלי הקבלה, שתוכל לקבל יותר מהמציאות. כשיש לי תענוג במשהו, אני מקשיב. אין לי תענוג, סותם את האוזניים. אתה יודע, כשמדברים על איזה פודקאסטים ילכו הכי הרבה, אז הרבה אומרים לך כל מיני הוק וכל מיני כאלה, לא, אני לא יודע, לא רוצה להתחרות בה, אבל כשמישהו יש לו תענוג במה שהוא שומע, שהוא פתאום... בוודאי. חוויית הלקוח. והתענוג מתגלה בחוכמה, נקודת חוכמה. זה לא בהכרח ערך, זה לא בהכרח... יערת לו משהו. פתאום ערך התענוג, יש תענוג באוכל טוב, לכן אנחנו נהנים לראות אנשים שאוכלים, וכאילו, מה אכפת לי מכל האוכל? כי יש איזה תענוג. יש תענוג ברגש טוב, במשהו בניגון, משהו מזמר. יש תענוג בלהיות שייך. אני שייך למשהו, יצרת לי הבנה של המציאות שלי, אני שייך לזה, זה יצר אצלי תענוג מסוים. לכן, תענוג זה כוח מאוד חזק בנפש, שמשנה את העולם הרגשי שלך. ואם אתה לא מעורר אותו תענוג, אז אתה הולך, אמרת, למה בהתמכרויות? כי התמכרות יש תענוג מורכב. הרי אין התמכרות בקפה. תן לילד קפה, מה אגיד לך? מר. תן לו סיגר, מה אגיד לך? מר. אתה מרכיב תענוג בנפש, על דבר חיצוני,
ובגלל שהרכבתי את התענוג, אני כאילו מוצא את התענוג שלי בו. אלא מה? בגלל שזה לא תענוג שכאילו מתרחב, הוא לא מפתח אותי, הוא לא מפתח לי את השכל, הוא לא מפתח לי את ההבנה, ולכן הוא משיח שקר, הוא נקרא ככה. הוא לא תורם לי בשום דבר. תענוג שלא תורם לך למיקוד, הוא לא תענוג שבסופו של דבר אתה צריך לצרוך אותו. למה? ואתה צורך אותו, כי אין לך תענוג בחיים עצמם. תחשוב על רגע, בוא נלך למקום כואב. תחשוב על פורנו. יש תענוג במבט, בראייה. תענוג הראייה, כי זה לא תענוג בראייה, בגוף ערום. יכול להיות תמונה, לא יודע אם הצופים שלנו צעירים או לא, אם אפשר לדבר ככה. הם בכל הגילאים, זה הכל בסדר. כן, תרגיש בינו. לא, כי זה, אתה חושב שהראייה עצמה, אתה רואה משהו מסוים, אתה יכול לראות תמונות מלפני 20 שנה. זה לא אמיתי. אין בה שום דבר אמיתי. זה כבר השחקנים שם כבר נפטרו לפני, אני יודע מה, ועדיין זה מעורר בך תענוג. למה? כי זה כוח התענוג שלך בנפש. אז מה רע בזה? תענה לי רע. מה רע? מה רע עם פורנו? אנשים מתקשים. נגיד וניצול באוקראינה. אז מה הבעיה? מה רע? בעיניי זה המרכיב שגם מרכיב הממכר פשוט מטבעו, יש דברים... מה הבעיה? אבל תגביל את זה לשעתיים בשבוע, אחי. זה כל כך מקפיץ את... רגע, אני לא בטוח, אתה חושב שזה רע? אולי אתה לא מסכים איתי. לא, אני חושב שזה לא טוב לאדם לצרוך את זה. למה? כי זה בעצם... זה עשה לו תענוג? יש תענוג, רגע? התשובה שאני בא לתת היא פשוט קצת כזה מדעית ממה שאני יודע. רגע, אני רוצה רגע לשאול שאלה, יש בזה תענוג? יש בזה בוודאי. והוא יכול אחרי יום עבודה קשה, וזה למצוא את התענוג שלו? יכול. כן, אוקיי. נגיד זה לא פוגע לו ביחסים עם אשתו. לא פוגע לו ביחסים עם אשתו. כאילו מה... או שאני לא אישה, מה זה מפריע לך? אז למה זה לא בסדר? אוקיי. כאילו, יש לי על זה פשוט כזה תשובה, אני כאילו חושב על זה קצת אחרת. פשוט שכאילו, משווים את זה ברמות הדופמין במוח שמוקפצות לקוקאין, לדברים מהגדולים. זה לא מזיק לך כמו קוקאין, אחי? זה יש מחקרים שמראים שכן. אוקיי, זה הבעיה, שזה קוקאין. אם קוקאין לא היה הורג אותך, מה הבעיה בלקחת קוקאין? בדיוק. אז מה הבעיה? החומר עצמו, לדעתי, במקרה, בדוגמאות האלה, אבל... אז זה מרגיש לי farfetch כזה, אז אני אגיד לך רגע מה מבחינת היהדות, מה הבעיה. וואלה, אוקיי. לא, כאילו, אוקיי, אז קצת, למה זה בעייתיים ביהדות? מה הבעיה? כי יש כוח שנקרא כוח, נלך רגע למושגי היהדות, כוח התוהו בעולם. כוח התוהו זה כוח של משיכה חזקה, שיש בו גם טוב וגם רע, גם תענוג וגם מהדור. הוא כוח של משיכה חזקה. אתה רואה, אתה הולך בתל אביב, תוהו כזה, אבל זה לא אמיתי. כי הוא לא אמיתי, למה? כי האמיתי זה כוח התיקון, שאתה לוקח משהו ומצמצם אותו והופך אותו לתיקון, למשהו נכון בנפש. כמו זוגיות. זוגיות חובה שיהיה תענוג. בית המקדש, קודש הקודשים נקרא דביר, חדר המיטות, המקום הכי מקודש שיש. כאילו, אתה חייב שיהיה זוגיות בלי שיש בה תענוג, לא תחזיק מעמד לאורך זמן. בטח לא בעידן של ימינו, אבל זוגיות מתוקנת, בנויה נכון. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא שם תענוג בעולם, כדי שתדע לצמצם אותו ולהשתמש בו נכון, כי התכלית שלך בסוף זה לגלות את הכוחות שלך. אדם שלא מגלה את הכוחות שלו, הוא אדם שחי חיים פחות. כאילו, שזה, אתה יודע, אנשים כל הזמן עסוקים בייעוד שלי, ולמה? למה? כי מוטבע בך בנפש הצורך לגלות את הכוחות שלך. כי בזה אתה דומה לקדוש ברוך הוא, בגילוי הכוחות, בזה שאתה רוצה לפעול בעולם, ולממש ולהשפיע. וכשאתה עכשיו מתמכר למשהו כזה, אז הוא מפחיד לך מגילוי הכוחות שלך, ולא עוזר לך. כוח התענוג בעצם השתמשת בו לא נכון. נועד למה? לעזור לך לגלות את הכוחות שלך. עכשיו, כל דבר שאתה צורך, והוא לא עוזר לי לגלות את הכוחות שלי, ולא עוזר לי להשתפר, אז פגע בתכלית שלי, בקיום הזה. לא עזר, לא קידם אותי לאנשהו, שתית יותר מדי אלכוהול, כאילו, עשה את ההפך, קצת אלכוהול, נועד טיפה לשחרר אותך, מאפרוריות היום-יום, שתית יותר מדי, הפכת לחזיר, אז זה בדיוק הפוך, לא השתחררת, אלא שקעת יותר במשהו אחר. מעניין. אני חושב שזה הסוד ההגבלה, כי בהגבלה יש תיקון ולכן, אם הוא לא, לכן ההגבלות ביהדות לא נועדו להגיד לך רק מה לא, אלא איפה כן אתה יכול לגלות את הכוחות שלך ולהשתפר. אם נחזור רגע לעניין המרכזי שלנו, לכן כל כך חשוב לגלות תענוג אמיתי. ולכן כל כך חשוב לגלות תענוג לא התמכרות. תענוג אמיתי הוא תענוג מהחיים עצמם, כי אז בא לך להשפיע בחיים עצמם, בא לך לפגוש אנשים, בא לך ללמוד, בא לך להשתפר, אתה אוהב את המציאות, אתה אוהב את החיים שלך, אתה אוהב את הגילוי, אתה אוהב את המקום שלך, אתה אוהב את עצמך, אתה לא צריך להרכיב משהו אחר משענות כדי לחיות את החיים, שבוא נגיד, קפה זה משענת, אני שותה קפה, כן? לא עד כדי כך, אבל כל הזמן אתה חייב כאילו משהו לשים לא חייב יותר.
לא חייב שום דבר. אתה העניין עצמו, השיח עצמו, המקום עצמו, הוא מגלה בך תענוג. הפכת לאדם שלם יותר. אם אני אשתמש רגע בספרות הקבלה והחסידות, התפקיד שלך לגלות את 10 כוחות הנפש. כוחות הנפש זה מקור חיים, גוף זה הכלי. לגלות כוחות נכונים מהנפש לגוף. אתה מגלה יותר מדי כוחות, אתה מתהלך פה כמו, כאילו זה טורים גבוהים. פחות מדי כוחות אתה מגלה, אתה עייף ועצל ומדוכא. וזה אתגר. עודף תענוג, או תענוג לא נכון, או לא מכוון, גורם לך לגילוי כוחות לא נכונים. אוקיי. אז גם נשמע לי פה הקשר של, תיארת את בעצם איך שאתה בעצמך, אתה מרוויח המון בעצם הסתכלות לתוכך, אבל יש גם את ההסתכלות לבורא, אני ממש רואה את זה, בעצם שמחה בבריאה. ממש, ממש. זה מרכיב של אמונה שנגעת בו כבר מקודם. אז יש לנו להמשיך את בעצם הפירוטים שנתת לשיעור הזה מתוך באמת שמנינו, אז שאני אשמח עוד להיכנס לתוכו, אבל נשארנו עם תודעת שפע כזה נעוצה, שאני עדיין רוצה שנספיק להרחיב עוד היום, ואם זה בסדר, שבאמת נפנה רגע לשם בשביל להרחיב, ונחזור לזה אחר כך. שזה חלק מתענוג, אני חושב. לגמרי, כן. וגם, עוד יש את ספר הזוהר, שאני רוצה שייכנס גם אליו, אבל אם זה בסדר. אבל, אוקיי, אבל... בשמחה. תודעת שפע בעצם. איך זה מתחבר? כי זה נשמע לי גם בהקשר של מחשבות ותענוגות, וגם באמת עוד דברים שנגענו. אם אתה חי במציאות, בטח ראית את הסרט המטריקס, אם אתה חי במציאות חיצונית, שבו רשעים גוברים בשפת הארי, והכל מלחמתי, והכל זה, והכל תלוי אז באמת, כאילו, יש מחסור אם נתת צדקה, אז חסר לך. כאילו, אם עשית איזה פעולה, אז חסר לך. באמת העולם מאוד מוגבל. אבל אם זה עולמו של הקדוש ברוך הוא, שהוא בעצם בכל רגע מהווה אותו מחדש, אז השפע פה הוא בלתי מוגבל. והשפע קורא לך להשפיע. יש 2 תנועות במציאות, שלשמן באת לעולם. אחת של משפיע ואחת של מקבל. יש משפיע ומקבל מתוקנים, יש משפיע ומקבל לא מתוקנים. מתוקן, זה אומר שאתה צינור למשהו, ויש לך כוחות אינסופיים. אם אתה רוצה לעשות כסף, כי יש לך תאוות ממון. מה? כאילו, מה יצא לך מזה? מה, תאכל 2 סטייקים? מה יצא לך מזה? זה תאווה כמו כל תאווה אחרת. כמו פורנו, אין שום הבדל. אבל אם אתה רוצה להשפיע, ואתה רוצה כסף כדי לבנות, כדי ליצור, כדי לשנות את העולם, כדי... אתה יודע, אפשר לראות במידה מסוימת אפילו אילון מאסק כזה, שהוא אפילו סגפן, אתה רואה, כאילו, מההנהגות המעטות שראינו. אתה לא שהוא עכשיו כל היום... כאילו, זה לא העניין. לא היינו מתחלפים איתו כל כך. כן, נראה לי מה, יושן על... אפילו אנחנו ישנים על מזרון יותר טוב, כאילו. אבל אתה יכול להבין שמה שמניע אותך זה השפעה. ולהביא אור ולתקן עולם, ולהביא אור. יכול להיות לאיזה מתלווה אגו וכו'. אז שפע זה התודעה שיש לך את כל מה שאתה צריך כדי להשפיע. בעידן של זמננו אמרנו, זה בכלל מטורף, אנחנו מתקרבים לאיזה עידן כזה יוצא דופן. יש לך הכל. מעולם, אדם בודד לא יכול להשפיע כל כך הרבה. מעולם, מתי יכולנו לדבר ולהגיע לא יודע, לכמה, לעלות שורט אני מגיע פתאום 200,000 צפיות. איך אתה יכול להגיע מתי יכולת להגיע ל200,000 צפיות? מתי דיברת מול... דקה, 200,000 איש. בעולם, אדם בודד, ואם היית צריך להשקיע המון כסף ולעשות וזה. בעידן מטורף של אפשרות השפעה בלתי מוגבלות, שבעצם אומרות לך שהקדוש ברוך הוא פה ורוצה תוך כדי שפע, כשאתה מגלה שפע ואתה לא בתודעת חסר, זה לא אומר שאתה חסר אחריות. שפע זה לא הכל מגיע לי. הכל מגיע לי זה ילד תינוק מגודל שיושב במרכז החדר מגיע לי. לא. שפע זה שהעולם צריך את מה שיש לך לתת, וזה לא משנה מה. תתחיל להאמין במוצר שלך, במה שאתה מעביר הלאה. אתה יכול להראות לי דוגמאות לצורות חשיבה בסגנון? גם שליליות וגם חיוביות, שבעצם אתה היית ממליץ לחשוב. ודאי, אני חושב, חשיבה מצומצמת, אתה רואה את זה כל הזמן, ניקח את הדוגמה של רשתות חברתיות, שזה כלי לכל עסק, לכל קורס, לכל עניין, אדם שלא משתמש בהם, כאילו, אז מה, פה לאוזן? כאילו, לא, זה עולם אחר. והרבה פעמים אתה רואה שאדם לא מאמין בעצמו, או עוסק במה אני, ואיך רואים אותי, ומה חושבים עליי, ומה פה, במקום באמת להבין, שכל מה שהוא לומד, נועד כדי שהוא יעביר אותו הלאה, והוא לא העניין. ואני רוצה, וזה לא כל כך להיות אדם טוב, או לא כל כך להשפיע על אחרים, כמו שאני צריך לגלות את הכוחות שלי. זאת אומרת, המוטיבציה הכי גדולה שלי זה לגלות את הכוחות, לדעת שאני מסוגל להעביר תוכן, מוצר. היינו עכשיו למטה, אנחנו ברחוב עם מלא אופנועים. תחשוב על איזה כיף זה, אתה רוצה לקנות אופנוע, אבל יש מישהו שמתאר את האופנוע בפודקאסט, או מתאר את היכולות שלו, ואת התיקון שלו. אצלו אני רוצה לתקן את הרכב שלי. יש איזה מישהו פאנצ'ר מאחר, מרחק 40 דקות ממני, והוא מעלה כל מיני פייסבוקים כאלה. נסעתי אליו פעם אחת 40 דקות, כשבדרך היו לי 20. למה? כי הוא האמין בעצמו. זאת אומרת, חלק מלהשפיע זה להאמין שיש לך משהו טוב להביא לעולם. זה חלק מתודעת שפע. ובסופו של דבר, מה זה כסף?
ערך שקיבלת, אמצעי חליפין שקיבלת חזרה, תמורת זה שהבאת ערך לעולם. תמורת זה שהשפעת טוב, תמורת זה שעזרת למישהו אחר לפתור בעיה, תמורת זה שעזרת למישהו אחר להרגיש טוב יותר עם עצמו. אתה נותן יותר, בסופו של דבר יהיה לך יותר כסף. כסף לא טוב, כסף לא שמח, כסף עצוב, זה כסף שהוא כאילו בא ממניפולציה. שנתתי לך משהו, אבל שלא תרגיש שאני עובד עליך, שאני מקמץ, אתה יודע, שהמנות שנתתי במסעדה לא מספיק טובות, זה כסף לא טוב, כסף לא בריא, כסף לא שמח. מה בנוגע, אם אני מחזיר אותך לצורות, לפינג פונג הזה שאתה בעצם עשית, שאתה מגיעות אליך מחשבות ואתה לא נותן להן להיכנס. איזה מין מחשבות בסגנון הזה של התודעה ההפוכה משפע אתה... לא אוהבים אותי, לא רוצים את המסר שלי, אני לא נראה טוב, אולי אני לא מספיק איזה... כל זה מתחבר לשפע בפועל? בוודאי, כי מה זה שפע? אני משפיע. רוצים אותי, ואז זה מחזיר לי, בסופו של דבר, בכסף, יש כמה אמצעי חליפין, לא רק כסף. אמצעי חליפין אחר זה אהבה, חום, לייקים. בסוף אתה יודע לתרגם אותם לכסף, נניח. אבל אם אתה רוצה, יש זמן, אמצעי חליפין אחר, אני מוכן לקנות הכל בשביל זמן, חוכמה, לימוד, יש הרבה אמצעי חליפין. אבל אם בחרת, נגיד, בכסף, או בהשפעה כלשהי, כל פעם שאתה כאילו מתחיל... אני לא מאמין, אולי אני לא זה, או אני צריך ללמוד עוד קצת כדי לדבר, הם יודעים יותר ממני, זה לא אומר שאתה לא צריך ללמוד, אבל זה אומר שאתה פתאום פחות מאמין בעצמך, או אני לא בסדר, לא הייתי טוב, לא, אוקיי, בוא נראה מה אפשר ללמוד מלא הייתי טוב, אולי אני באמת לא הייתי בסדר, אבל לא להלקות עצמי, לא, ולכן תודעת שפע באה לידי ביטוי בכמה היבטים, אחד שאתה לא קורבני, אתה לא אכלו לי, שתו לי, או לא מאשים אף אחד אחר. אין לך את מי להאשים. ברגע שהאשמת, אבל פחות תודעת שפע. לא הצלחנו בגלל האלגוריתם, לא אוהב אותי. הם לא רוצים, אמא שלי, אבא שלי. אין תודעת שפע. תודעת שפע לא מקבלת קורבנות. תודעת שפע לא מקבלת תנועה של בעצם חסך, של אין לנו, אבל אחרי זה כשיהיה לנו. אתה תרצה, הדברים יגיעו. הכסף יגיע. יש שפע אינסופי בעולם שיגיע, אם רק תרצה, אם אתה צריך. עכשיו, זה לא אומר שאתה לא צריך לפעמים להצטמצם. יכול להיות שבתנועה שלך, אתה יודע, תנועה של למדן למשל, אדם שרוצה לשבת ללמוד, צריך ללמוד להצטמצם, לסגור, ולא לחפש את האהבה, אחרת הוא לא יצליח להתמקד, אחרת כל דבר ימשוך אותו החוצה. אתה רואה ממש בפועל ששינויי מחשבה מייצרים בפועל? בוודאי, בוודאי. בוא נרד ביחד לכל בעל מסעדה. אם הוא ככה בתנועה כזאת, עם המנות שלו, עם איך אז גם העסק נראה עלוב. וחסר. אבל אתה רואה שאם הוא ישנה באמת צורת חשיבה, אתה חושב שבפועל... הייתי בכזה חנות סופר פארם כזה, אבל לא סופר פארם, רשת מתחרה, ונכנסנו לקנות משהו קטן, באיזה 50 שקלים, אין שם שום דבר, 50 שקלים, אבל משהו קטן, כזה לא התכוונו, ועמדה שם מישהי, והייתה כל כך מחויכת ושמחה, וידעה אתה יודע, יש מתח כזה בין להציק לך לבין לתת שירות טוב, וידעה לעמוד היטב במתח הזה. ומה אתם צריכים? יצאנו עם 500 שקלים. כאילו, למה? כי פתאום אתה מרגיש שפע, נותנים לך להרגיש טוב, נותנים לך להאמין בעצמך, נותנים לך שאתה צריך, נפתח, ולעומת זאת הלכנו לחנות, והבעל כזה דקדקן, ולא יודע לפנק אותך, ואתה בורח, זה לא עובד יותר, זה יקרוס. אם אתה לא מפנק, אנשים לא פריירים. הם רוצים להרגיש שאתה נותן להם, שאתה מאמין בהם, אתה גורם להם להאמין בעצמם. מנהיג אמיתי זה מי שגורם לאנשים להאמין שהם יכולים, והם ישפיעו, והם יצליחו. ואם אתה נותן למישהו להרגיש ככה, ככה אתה צריך להרגיש ממנהיג, לא כמה הוא חכם וגדול. מי זה מעניין שאתה חכם וגדול? מי זה מעניין שאתה בריא? זה כמו להציג את הגוף שלי, כשאני עושה ספורט. מה מעניין אותי הגוף שלך? תלמד אותי איך לשמור על הגוף שלי. כאילו, אז מה, אתה כאילו מציג לי דוגמה שאתה בסדר? מציג לי, אבל תלמד אותי, איך נכון? גם ג'ף בזוס אומר משהו, שמתחבר פה, שואלים אותו איך ההצלחה שלו, ואני נורא למדתי ממנו לקראת, במה שאני עושה בפודקאסט, מאיפה ההצלחה, הוא אומר שזה בעצם, במקום להסתכל על המתחרים, אני מסתכל על הצופים, במקרה שלו, הקהל. הרוכשים. בול. כן, אני כל היום רוצה משובים ורוצה דברים בסגנון. אז ובהקשר של ספר התניא, אם אפשר לשאול, ממש, אם יש לך אפילו פסוק כמו מקודם, או משהו כזה, שיעור חשוב מבפנים, שממש מדבר ישירות על שפע. יש, אני חושב הנקודה הכי חשובה, יש חלק שלם בתניא, שצריך להבין את מנגנון השפע. חלק שלם, שער האיחוד והאמונה, יש לי ספר עליו, ספר שהכי פחות קנו אותו. מה אתה אומר? נקרא, כי
מיתוג לא טוב, נקרא להכיר את הבורא. אה, ביוטיוב החלפתי את הסדרה הזאת בתודעת שפע מתוקנת, והיא התפוצצה הנה, בבקשה, ומאוד חזקה ומאוד... אנשים רוצים ללמוד איך עושים שפע, כן. כי הוא מנסה להסביר לך שמה, שהמציאות מתחדשת בכל רגע. במשך 12 פרקים, המציאות מתחדשת כל רגע. אם היא מתחדשת כל רגע, זאת אומרת בעצם שהיא לא, זה לא משהו נבנה אחד על השני. הוא כל רגע בורא מחדש. אין לבורא בעיה, הרי למה אנחנו אומרים, השם אלוקינו אשר הוציאנו ממצרים. כי יציאת מצרים ולא השם אלוקינו אשר ברא את העולם. זו סוגיה, ברא את העולם, זה עניין הרבה יותר גדול מאשר להוציא אותו ממצרים. כלומר, ביציאת מצרים הוא שבר את הטבע. הטבע של המים היה לרדת למטה, והוא כאילו, המים עמדו חומה מימינם, חומה משמאלם, שבר את הטבע. אם אתה קולט שהטבע שלך הוא משהו באמת שמתחדש כל הזמן, זה לא באמת, אין באמת אני כאילו, אני מתחדש כל הזמן. המציאות מתחדשת, הוא אומר. ואם גם אני יכול להמציא את עצמי מחדש כל רגע, אז בעצם אין לך מגבלות ביכולת שלך להבין. לכאורה הוא שובר לך את ה... וואו, בחיים לא חשבתי ככה על יציאת מצרים. הוא שובר לך את ההבנה שלך, והוא אומר, כל רגע שאתה מתחדש, שאתה שברת איזה טבע, יצאת ככה אני. אתה אומר ככה אני, זהו אחי, אין שפע. כאילו, כל פעם ששברת את עצמך, שם אתה פותח את עצמך לשפע אינסופי. מה זה שפע אינסופי? שקדוש ברוך הוא אומר, בוא'נה, הוא קלט הנקודה. שהכל שלו. לפעמים אדם, גם בלי כסף, קולט דעת שפע כזאת, שהוא מרגיש כל כך עשיר, כי הוא פתאום נפתח לו. תובנות. וואו, אתה יודע, תובנה שווה כסף הרבה יותר. כי זה, וואו, איזה כיף. שיו, התבהר לי, המציאות, החיים התבהרו לי. אני לא... מידה לא נכונה, מידה שמשתלטת על הנפש, רגש שיוצא מגדר מידה ומשתלט עליי, הוא חוסם שפע. למה? כי הוא אומר לי, לקחו לי, עשו לי, מה יהיה? או לא הצלחתי, או לא הצלחתי. כאילו, הוא כל הזמן רואה את ה... ולכן המידה הזאת היא האתגר הגדול נגד שפע. אז פרק שלם הוא משקיע בזה, וכשאתה יוצא מזה, אתה יודע, אולי זה הרגע האחרון של הסתלקותו של אדמו"ר הזקן מהעולם, תקע"ג, 1812. הוא נמצא בעיירה קטנה ברוסיה הלבנה. רוסיה הלבנה, הכל מלחמה עכשיו בין נפוליאון לבין הצאר הרוסי. וואו. נפוליאון 500,000 חיילים עומד לאבד עוד מעט, אבל כרגע הוא כבר בתוכך רוסיה, הוא בורח מנפוליאון, הוא מגיע לאיזה בקתה קטנה, בבקתה הקטנה יש רק הוא והנכד שלו בן 23. הנכד שלו בן 23, רעב, אתה יודע, ישנו על אדמה חרוכה, אינוך, הכל קשה. והוא עומד להסתלק מן העולם, אדמו"ר הזקן, בשעה 11 בלילה, צאת השבת. והוא רואה את הנכד שלו מתפלל תפילת ערבית, והוא עוצר אותו, והוא אומר לו, ככה לא, בדקות האחרונות, בשעות האחרונות שלו, ככה לא מתפלל עם תפילת ערבית. אז הנכד אומר לו, מה זאת אומרת ככה לא מתפלל עם תפילת ערבית? הוא מתפלל בבכיות נוראיות, על סבא שלו שעומד להסתלק, ועל המצב הכלכלי, ועל הקשיים, ועל כל... הוא אומר לו, מה זאת אומרת ככה לא מתפלל עם תפילת ערבית? הוא אומר לו, ככה לא מתפלל עם תפילת ערבית. כשאתה, כמים הפנים לפנים, כשאתה מתפלל בבכיות ובחסר לי, ובזה, במידה שאדם מודד, הוא אומר לו, ככה מודדים לך. אתה בא בחסר, זה מה שאתה קבל לחסר. אם אתה בתודעת שפע, אני מזכיר לך, 1812, קור של מינוס 40 מעלות כמעט בחוץ באוקראינה, אין מה לאכול, הם רדופים על ידי נפוליאון, הוא עזב את המקום שלו, הוא עומד להסתלק מן העולם, הוא אומר לו, אם אתה מצומצם, זה מה שתקבל, צמצום. מידה שאתה, זה מה שאתה מראה, זה מה שתקבל. אתה רוצה לראות את המציאות אחרת, זה לא אינטרס שלך אפילו להתייחס ככה, אפילו במקום שבו יש לאדם עם מה לפחד. זאת אומרת, ברגע האחרון שלו הוא אומר לנכד שלו, תהפוך את כל האופן שבו אתה רואה. אל תתפלל במראה שחורה ובבכיות, למרות שאני עומד להסתלק עוד מעט מהעולם. תתפלל בתנועה של שמחה, והתעוררות, ואמונה, ואופטימיות, וזה גם משנה את המציאות. אין דרך אחרת לשנות את המציאות. וואו, איזה יופי. אני גם אשמח להבין את מה שתיארת בהקשר של משה רבנו, בעצם, אם הבנתי נכון, כן? שהתכוונת בעצם למעשה האלוקי שנעשה דרכו, היה מעשה שנוגד את הטבע, וזה משהו... למה המנהיג שלנו מגמגם ולא שרירן, ולמה? כי משה רבנו כל כולו בביטול לכוח האלוקי. זאת אומרת, הוא כל כולו בביטול, הוא כל כולו שובר את הטבע שלו כל הזמן. אם רצית זוהר, יש איזה זוהר מאוד יפה של רבי אלעזר, בנו של רבי שמעון בר יוחאי, שמגיע אליו, ושואל אותו, אבא, למה בני העולם, שרירים כאלה, אתה יודע, וזה, ואילו האנשים שלנו, כאילו, הם כאלה חלושים וזה. אז רשב"י אומר לו, שאלה טובה שאלת. אתה אומר, מה השאלה הטובה פה? מה השאלה טובה? הרי ברור שמי שהולך למכון כושר, וכל המשתזף, יהיה יותר שרירי וחזק ממי שיושב בה, והוא אומר לו, התשובה היא,
למה הנפש האלוקית, על זה מתייחס רשב"י, היא חלשה יותר. יש לה פחות עוצמות. וואו. לעומת האור החזק, ההתמכרויות, הכל מה שבחוץ, כל מה שמושך אותי לכל המקומות. אדמו"ר הזקן ורשב"י מנסים להגיד לך שאם אתה יודע עכשיו להעריך את הרוח על פני החומר, את הנקודה הפנימית, את הלימוד, פתאום אתה מגלה גם שפע אינסופי, ואתה מבריא גם נפשית ופיזית. זה לא אומר שאתה לא צריך להתאמן, כן? זהו. אבל שאלה מה העיקר, הגוף שלך או התנועה הנפשית של הנמשוכה? אני ראיתי הרבה אנשים שמתאמנים, כולם בסטרס, אחי, העליתי כאילו סביב עצמם, כי הם העיקר, ולא הגוף ככלי לשרת לגלות תכלית בעולם. כן, מדהים. אז אוקיי, גם בהקשר של ההסבר מקודם, של כל הרחבה שלך לפני שנגעת בספר הזוהר, אז אם אתה מכיר את אבא עשיר אבא עני, אז זה ממש ממש דומה, שבעצם יש את האבא אחד שמסתכל בצורה של הישרדות. הישרדות. הוא מתייחס לכסף ולדברים שלו, הוא קונה, המסר הגדול מהספר הוא שאנשים מסוימים קונים liabilities, או עול, למעשה, דברים לא נחוצים, ואנשים אחרים קונים נכסים, ובכך יודעים להגדיל את השפע של עצמם. זה נשמע ממש דומה למה שתיארת. יש בזה. אוקיי, אני חושב שתודעת שפע יותר עוצמתית אפילו מאשר בתחום הכלכלי, בתחום הזוגי. וואלה. בתחום הזוגי זה ניכר בעוצמה מהירה מיד, כי בתחום הכלכלי יש יותר מה שיפצה פתאום, כאילו זה לא קליר קאט, אתה יודע, אתה יכול להיות עם קצת תודעת שפע, קצת לשרוד. בתחום הזוגי, מה זה תודעת חסך בזוגיות? שאתה רואה את החסרונות בבן הזוג, אתה לא רואה שהוא מתאים לך ביותר, אתה לא רואה איך אתם יכולים לפרוח, אתה רואה מה הוא לא ולא מה הוא כן. אתה לא לומד לאהוב אותו באמת, לאהוב את המעלות שלו. אז אתה כל הזמן בתודעת חסך, אם הייתי נשוי לנטע ולא לזה, אז הייתי, ולמה זה, ואתה מסתכל מהגוף, דרך הנפש, דרך הכישורים, דרך הרווחים, אתה כל הזמן רואה מה הוא לא. ומדי פעם אתה מודה על מה שכן, אתה הולך בתודעת חסך. זה מרגש אותי אפילו. בת זוג שלי מאוד מאוד אוהבת את התוכניות אהבה חדשה וחתונה אהבת ראשון, כל אלה. לא כל כך מכיר. הן מושתתות על הפוך ממה שתיארת. זאת אומרת, הנחת יסוד של יגיע מישהו מושלם, ומפה מתחילים למצוא חסרונות ומבטלים כל אופציה אפשרית. וזה ממש, ממש יפה לשמוע. והחיבור של זה לשפע, אם אתה יכול באמת להרחיב על הערך הזוגי והעולם הזה באמת של זוגיות וחיבור שלו לשפע ולתניה, אם אפשר. אז יצא לי ספר חדש, לבנות זוגיות מצליחה, הייתה לפני 3-4 חודשים, משהו כזה, ממש כבר בהוצאת ידיעות, וטוב, אני רציתי להביא לך, אני אזכור להביא לך. אבל אני חושב שהוא באמת... נשים לינק. אתה יודע, יש כל כך הרבה ספרים על זוגיות, לא הייתי כותב אותו, אם לא הייתי באמת מאמין שהוא משנה חיים, משנה תודעה, ממש. לא הייתי כותב אותו אם לא הייתי מאמין בכך, כי אני חושב שהוא גורם לך לרכוש תודעת שפע בזוגיות. לראות פתאום, ללמוד לאהוב, זה המיומנות הכי חשובה שיש. ללמוד לאהוב, כרוך בכמה דברים שאתה צריך לעשות, אבל ללמוד לאהוב, ההפך מלאהוב זה, כשאני לא חושב על אשתי, אני כנראה פחות אוהב אותה. כי האהבה מתגלה במחשבות. ללמוד לאהוב זה ללמוד, לרצות, לעורר בעצמי. רגע, יש כמה סוגי אהבה. יש אהבה שאני רוצה, אהבה כאש, אני רוצה לשרוף הכל, להיות רק איתה, ושום דבר אחר לא יפריע באמצע. ויש אהבה כמים. אהבה כמים זה אהבה נינוחה, אני מקבל אותה כמו שהיא, ולא, אבל מהות האהבה זה רגש ההתפעלות ממישהו אחר. שאני רוצה להתפעל, רוצה להתקרב אליו, ורוצה לתת לו. והאהבה, בלי יראה, בלי היכולת שלי לסגת לאחור, ולהסתכל על מישהו ולהגיד, וואו, זה, כאילו לראות את המעלה, לראות את הטוב, ללמוד, וממש להתבונן על זה, בכוח. כי הנפש נצמדת לשלילה, גם אצלנו, כי בשלילה יש אקשן, יש יותר טוב. מה לא טוב, מה זה, יכלו לעשות לי, כל הזמן, בסדר חדשות מצליחים כל כך, אתה יודע, כאילו יותר מאשר פודקאסטים על אהבה לגמרי. חשבתי גם שאולי תגיד שזה מתחבר לשפע, בהקשר של היכולת שלי לראות את עצמי כמישהו שמגיעה לו אהבה, זה מלכתחילה אתגר. אני חושב זוגיות שאין בה תודעת שפע, זה זוגיות שבה בני הזוג לא לוקחים אחריות. מה זה תודעת שפע? שאני אחראי, אני לא מצפה שבן הזוג יעשה אותי מאושר, אני מחכה שאתה תשמח אותי, אני רוצה להיות שמח, אני אדע לשמח את עצמי, אני לא תלותי בבן הזוג, ואז כשאני לא תלותי, מה אתה עושה? מתי אדם לא מושך אהבה? כשהוא תלותי. תלותי לא בא לי להיות, אתה יודע, משאר מרחיק, זה כמו, אתה יותר מדי מתקרב. יש לי עמוד שדרה פנימי, כשאדם פונה לעצמו, כשהוא יודע שהוא בעל ערך, כשהוא יודע שהוא משפיע בדברים שלו על בן הזוג, כשהוא יודע, אז הוא מושך את בן הזוג יותר, כי בן הזוג אומר, וואו, זה כיף להיות בן זוג כזה, שיש לו את המקום שלו, ויש לו את העוצמה שלו. כן, זה נוגע גם פשוט במשיכה, ומה ההקשר פה לדעתך? סוד המשיכה זה גילוי והסתר.
זה סוד של כל משיכה. מה זאת אומרת? אם אתה מראה הכל, אתה יודע, היה איזה... גילוי והסתר, כן. אם היה איזה אחד שצילם 1,000 ערומים וערומות בים המלח, מרק ספנסר נדמה לי. היה איזו אומנות כזאת, איזה קטע, כאילו לא ברור, של אומנות מודרנית. והוא שאל אותו, שמעתי את הרעיון ברדיו, זה נורא, אני מדבר פה על פורנו, יגידו לי איפה הגעת, אחי, עם הזקן. להפך, זה דרך השלילה, אנשים מבינים. שאלו אותו, תגיד לי, אין משיכה, ויש 1,000 ערומים וערומות, הוא אומר, תתפלאו, אין משיכה מינית. ביניהם? כן, כי כשהכל גלוי, יש הרבה, מתי יש משיכה. כשמשהו לא רואה, ואתה פתאום, זה מעורר אותך, אתה רוצה לגלות יותר. למה? כי כאילו יש עולם נסתר. אותו דבר לגבי פרסום. כשאתה הכל על השולחן, זה פחות מושך. אותו דבר לגבי מסעדה. כשמשהו נסתר קצת, ואתה צריך לגלות אותו, לאט לאט הוא מתגלה בהדרגה, הוא הרבה יותר מושך. הסוד של משיכה, זה שאתה לא רואה הכל. שלא הכל בא, הרי מה זה צורת האיברים? בצילום, זה מה שעושים בפרסומות. בצורה אחת זה נראה מדהים. עוד זווית, זה נראה, כאילו, אז תלמד, אם אתה רוצה להימשך, תלמד להסתכל כמו צלם. לראות את הדברים, לא לחפש את המעלות, לחפש פגמים, ולחפש את ה... כאילו, ללמוד לראות את הדברים שכן יוצרים משיכה. ואז אתה משחק בגלוי והסתר הזה, בתוך הנפש שלך. לא רוצה לראות, לא רואה את מה לא יפה, רוצה לראות, מסתכל על זה בצורה אחרת. ואז אתה פתאום מעורר בעצמך הרבה יותר משיכה לבת הזוג. אז גם, זה ההקשר של איך אני... שזה שובר את הטבעי, זה לא טבעי. כן. אתה לומד לעורר משיכה. כן. ההקשר ההפוך גם, של איך בעצם, משהו שמאוד מעסיק אנשים מניסיוני, זה בעצם משיכה. אני מניסיוני למדתי שגם מאוד מעניין אנשים גם בהקשר זוגי, ורומנטי כביכול, אבל גם בהקשר, אנשים מאוד בודדים. והם לא מבינים הרבה פעמים למה אנשים לא רוצים בקרבתם אפילו. נשמע לי שפה זה ממש משחק. זה מאוד פשוט, הבדידות. יש, אצל הרב סולובייצ'יק יש שני מושגים, יש בדידות ויש לבדיות. לבדיות זה מעלה גדולה. כאילו, אני חולם על להיות לבד, אני רוצה את הזמן שלי, אני לא, שאף אחד לא יפריע. ראש השנה עשיתי לבד. כי אשתי אמרתי, אני כאילו, להתבונן, זאת אומרת, יש מעלה, מי שיודע להיות לבד, איזה כיף, ויש בדידות, שאתה מרגיש שלא רוצים אותך. והפתרון לבדידות זה לקחת את היוזמה. זה במקום לחכות שמישהו יחמם, שאל מה שלומך, אתה שאלת מה שלמה, אתה הבאת חום ואהבה, אתה רוצה חברים, תזמין, קנה לך חבר, הזמנת מישהו, שאלת אותו, הזמנת על קפה, יצרת, לא לרצות, כאילו ניסית להתעניין באנשים אחרים. כשאתה הולך בעולם, ואתה מצפה שיראו אותך, אתה בעצם זורק את היוזמה ואת המפתחות למישהו אחר. אתה רוצה לצאת מבדידות? תתחיל לארגן, תארגן על האש, אני מבטיח לך שבוע 2 חברים, ויהיו נחמדים, אבל אתה עסוק בעצמך יותר מדי. בדידות, אני כל כך עסוק בעצמי, רואים אותי, לא רואים אותי, אוהבים אותי, לא אוהבים אותי, כל כך רוצה לקבל במקום להשפיע, ולכן אני מבדידות עובר לדיכאון. זאת אומרת, הדרך לצאת מבדידות היא לקחת יוזמה, להפסיק לעסוק בעצמי, להתעניין באמת באנשים. הרי מי זה האדם הכי מעניין? זה האדם שמתעניין בך. שמקשיב, כאילו אל תגיד מילה, תשב עם מישהו, תקשיב לו, בוא'נה, יש לך את החבר הכי טוב בעולם, הוא רק איתך ירצה להיות. התחתנתי עם אשתי, בהתחלה הייתה מקשיבה, הייתי מדבר, אתה יודע, פטפטן, פתאום הבנתי שהיא לא מקשיבה לכלום, לא, סתם, מקשיבה, אבל איזה, כאילו, זה נקרא מידת העוד, שמישהו יש את זה בנפש, שהוא יודע להקשיב, להשיג, מה זה להקשיב? להשיג את עצמו לאחור, לא לשאול מה איתי, באמת לעשות לראות אותך. נגמרה הבדידות. אני אגיד את זה רגע בשפת הקבלה, כשאתה מקבל, אין בדידות במקבל. למה אין בדידות במקבל? כי כשאני בתנועה של מקבל, אני לומד, אני מתפתח, אני לא יכול בודד. כשאני רוצה להשפיע, אבל בעצם לא להשפיע באמת, אלא זה מקבל לא נכון. ואני רוצה הרי כשמישהו מדוכא או בודד, רוצה שיריחו אותו. אתה לא רוצה להיות חלק מחברה. אתה רוצה שמה חושבים עליי? אתה לא רוצה לתת. אתה לא רוצה להקשיב לאחרים. אתה לא רוצה לשמוע מה איתם. אתה לא רוצה לקנות להם משהו. אתה לא רוצה להפיץ חום. עזוב לקנות, תחסוך את חיבוק. אתה רוצה מה חושבים עליי? נו, אז מה אתה רוצה? איזה חיבור מעניין בין בעצם ההסתכלות הזאת של אני המרכז של הכל ואני מסתכל רק על עצמי, גם כן לשפע בכל השאר ההיבטים שדיברנו. לכן אתה לא מוגבל, אתה לא יכול להיות לבד אם אתה... עכשיו זה כואב למישהו שהוא בודד, זה כואב, כי זה דורש ממנו לשלם את המחיר הכי קשה שיש. לוותר על עצמך. וזה מחיר מזומן, קשה וכואב. זאת אומרת, זה אומר לך, המחיר אומר לך שאני עכשיו צריך, אף אחד לא רואה אותי וחושב שלא אוהבים אותי, ליצור אצלי עכשיו התוועדות בבית, להביא משקה ולקנות, הולכת ברחוב ולתת לשאול אנשים מה שלומם. זה מזכיר, אם תתקן אותי אם אני טועה אולי, את קין והבל. למעשה, איך שקין הסתכל על המציאות. הכל אני קורא בעצם לי, והסיבה, אם הוא היה לוקח כביכול אחריות על כך שהקורבנות שלו לא עולים בקנה אחד עם רצון האל, הרמב"ם, סליחה. לא, אז כן, אז כנראה הוא היה
האל היה מרוצה ממנו יותר. לגמרי. כן. הרמב"ם אומר את זה, שלא תחשוב שמישהו עשה אותך מסכן, או צדיק, או רשע, או גרר אותך, אתה לא יכול להאשים אף אחד, לא את ההורים שלך, ולא הבחירה בידך. ברגע שיש לך בחירה, אתה בכל רגע צריך לבחור איך לחשוב, איך לראות את המציאות. עכשיו, נופל כל פעם מהבחירה, אבל איך להתנהג, איך לחמם. אני מזמין אנשים אליי הביתה, אני האורחים, היישוב נהיה הרבה יותר כיף, אנשים, אני מקשיב להם, אז הם רוצים לדבר, אנשים רוצים לדבר, אני כבר לא בודד, כי אני לא עסוק בעצמי. אני רוצה לדבר, אחי, לא רוצים להקשיב לך, כי אתה רוצה רק לדבר על עצמך. זה לא נעים. כמה אתה רוצה לדבר על עצמך? אתה רוצה רק לספר על עצמך מה קרה לי, מה היה לי, מה פה. זו הסיבה הפשוטה שאנשים מתרחקים ממך. לא בגלל שיש לך איזה בעיה. ממש גם, זה נוגע בכך שהרבה אנשים מרגישים שלא מקשיבים להם ביום-יום. רוב האנשים פשוט אומרים להם דברים, ואף אחד לא מרגיש שבאמת מקשיבים לו. יש בעצם גם את הספר של דייל קרנגי, איך לרכוש ידידים והשפעה, שזה אחד הרבי מכר הכי גדולים בהיסטוריה בתחום ההצלחה והגשמה וזה. זה החוק הראשון. ממש... מה החוק אז? בעצם להתעניין באחרים. שזה ממש... פשוט? ממש. אז לפני שניכנס לספר הזוהר, שאני ממש עוד אשמח שנרחיב ברשותך, יש את המסלולים שמנינו בעצם איך לקחת את ספר הזוהר לכיוון, סליחה, את התניה, של לקחת ממנו את השיעור הזה. אין לך הפרעות קשב וריכוז, אם תפסת הכל, אין לך. אני על זה לגמרי, זה עבודתי. אז אוקיי, אז בעצם בוא נסיים אותם ברשותך, כי מנינו את מחשבות ואת עונג. יש לנו את שליחות, התבוננות ואמונה וביטחון. אוקיי, בוא נעשה בקצרה ונתפוס רגע. בדיוק, כן. הכי חשוב זה התבוננות. התבוננות זה יכולת להשתמש בכוח השכל נכון. ככל שהשכל, לא שכל פשוט, שכל, מה הרי השכל עושה? השכל שואל, מה נכון? לא מה אני רוצה. שכל אובייקטיבי. מה האמת פה? מה צריך להיות? ככל שאדם, איך אדם הופך להיות סקרן, תתחיל לשאול שאלות. אם אתה לא שואל שאלות, ואתה עסוק רק בעצמך, אתה לא מתפתח. יש כוח בשכל שהוא כוח החוכמה, הוא הכוח הכי כיפי שיש, שגורם לך לשאול, לנסות להבין. אם אתה עכשיו יושב עם מישהו, והוא באמת מעניין אותך, אני חושב שזו העבודה הכי קשה שלך, באמת להתעניין במי שמולך. כאילו, אם זה מנפה לחוץ, אז זה מהר מאוד יתנדף. כאילו, אתה יושב שעתיים, ואתה מתייבש, ואתה צריך, כאילו, אחי, תשחרר אותי. זה קורה לי עם חברי כנסת, לדוגמה. יש באמת, מתי אדם לא מעניין כשהוא מדבר על עצמו, כן. יותר מדי. הוא לא מעניין, כי אחי, זה לא מעניין אותי לשמוע על עצמך, לא משנה אם יש לך הוא מעניין, אם דרך עצמו הוא שוזר תובנות שבעצם תופסות אותי ומשפיעות על חיי. כתבתי את הביוגרפיה על הרבי מלובביץ' שנמכרה ב-50,000 עותקים, והייתה מאוד, ושאלת עצמי, למה הצליחה? למה הצליח רב, זה עוד לפני, אתה יודע, רב מארצות הברית כל כך מעניין אנשים, ואתה יודע, לא דתיים וכולי. סיבה אחת, כי דרכו אתה לומד על עצמך, על מערכת קבלת ההחלטות שלך. זה מה שמעניין אותנו בביוגרפיות. אז הרבה פעמים, אם אתה לא מתבונן, אם אתה לא מצליח רגע לשאול שאלות, חסר לך, אתה לא מצליח להרים את עצמך, מה עושה השאלה? מרימה אותי מהכאן ועכשיו. עכשיו, ככל שהשאלה יותר מופשטת ועדינה, ופחות טכנית, גם טכני ירומם אותי. איך אני עכשיו, פתאום אני צריך להרכיב ספסל. ואני כועס על איזה אימייל, אבל עכשיו אני צריך להרכיב, אז משהו גם בידיים, פתאום יצאתי מזה ונכנסתי לעבודה, זה מחלץ אותי מרגש לא טוב, כרגע. זה גם כקונטרה להסתכלות, זאת אומרת, ההבדל בין להסתכל על משהו, בין להתבונן עליו, זה בעצם לתת לו גם תשומת לב או קשב? להתבונן זה, אתה צודק בהחלט, זה להיות מונח. זה שלפעמים אני משתמש בכוח המדמה, לפעמים בלוגיקה, לפעמים ברציונליות, לפעמים אני תופס את זה מאוד כיוון, אני רואה עוד זווית. זה אני לא רק ראיתי תמונה והלכתי, אלא אני קצת שקוע בה. נותן לעצמי קצת להגות בזה, מה זה אומר לי, איך זה נוגע לחיים שלי, מה זה אומר בכלל, קצת מערער בזה. ההתבוננות משפיעה על הרגשות. זאת אומרת, אם התבוננת במשהו לעומק, בסוף זה ישפיע לך. אתה מתבונן על אוכל, אתה תרצה לאכול עוד מעט. מתבונן בשטויות, מתבונן בדברים נעלים. ירומם אותך. פשוט מרוב בך אהבה ויראה, זה ציווי. וגם אולי הסיבה לכך שאנשים מתקשים לקרוא ספרים לעומק, ולא סתם לצרוך דברים כמו גלילה, כי זה מאלץ אותך לשבת ולעצור רגע ולפתוח ספר, זה מאוד לא בקצב של היום. אני לא חושב שזה הסיבה אחד רגע, אני מוכר ספרים היום יותר מאי פעם, אנחנו מוכרים ספרים, רגע אחי, אל תהרוס לנו את המחירות, אחי, גם ככה אתה, לא, אנשים קוראים ספרים יותר מאי פעם, את האמת בייחוד בשבת, אני חושב, אבל כן, קוראים ספרים. זה בדיוק הדבר. גם ידיעות ספרים יגידו, לא נראה לי שיש ירידה במחירות הספרים. שבת זה מרכיב חשוב בדבר הזה לגמרי, כן. אבל לא רק בגלל ההתבוננות, בגלל שקשה לנו לסגור, מה זה הפרעת קשב וריכוז? קשה לי לסגור מדפים. כדי לשבת איתך פה, צריך לסגור את מה הוא מתקשר והמנהל בנק ומה זה לסגור? אני רוצה הרבה דברים, רוצה להיות בהרבה מקומות.
מקומות. ולרצות להיות רק פה איתך עכשיו, צריך ללמוד לסגור. לרצות להיות רק עם חבר, צריך ללמוד לסגור. לא משנה כמה זמן, דקה או שעה. ללמוד לסגור ערוצים, זה עבודה בפני עצמה. וזה בעיניך לא קשור להתבוננות. היא קשורה במובן מסוים, כי יש בה, תראה, כל כוחות הנפש קשורים זה בזה. היא קשורה במובן הזה, אבל שהיא בכך מחייבת אותך, כל בחירה יש בה מחיר, ויתור. אתה מוותר על משהו. התחתנת עם ענת, ויתרתי על... אתה יושב פה איתי, ויתרת על מישהו אחר. אתה עושה פודקאסטים, ויתרת על תחום... אין בחירה בלי ויתור. שאלה איך אתה משלם את המחיר. יש כאלה שלא בוחרים, כי הם לא רוצים לשלם את הבחירה, לכן הוא לא מתחתן. לא שום בעיה, הוא לא רוצה לשלם את המחיר של הבחירה. והמחיר הוא רק ענת, אשתי, ענת. כאילו, זה המחיר. ועד שאני לא מוכן לשלם אותו, אני לא אצליח, כי תמיד אצלך קשורה בהתמקדות ובוויתור. זאת אומרת, אותו דבר לגבי כל תחום בעולם. אתה רוצה להיות טוב במשהו, אם תמיד, אולי הייתי צריך לעשות את זה, אולי זה, אני לא נועלתי להיות דבר אחד. נכון, אבל כרגע אתה צריך לבחור איפה להיות, ואיפה להניח את עצמך, ולהיות בו הכי טוב, ולעשות אותו כל כולך, מונח בו. יהיה לך זמן לעוד משהו, אוקיי, אבל אם אתה לא מונח בו, ולא בחרת בו, אז תמיד יהיה משהו שיוציא אותך משם, ויגרום לך. מחויבות למעשה, התחייבות היא שלילת אפשרויות נוספות. בחירה יוצרת הרבה דברים, יוצרת תוקף, יוצרת מחויבות, יוצרת אחריות, אם בחרתי להיות הורה, ועכשיו הילדים זה העניין שלי, אז אני לא אוף איזה באסה, 5 ילדים, עכשיו צריך בחרתי בזה, זה שלי, זה עניין. התבוננות מביאה לידי בחירה. היא עוזרת בבחירה. זאת אומרת, זה כלי יותר גבוה, שעוזר לי להגיד למה אני בעצם בחרתי בעניין הזה. או, הרי אני רוצה לבחור בכל רגע. זה לא שבחרתי בילדים שלי לפני 20 שנה. אני כל רגע בוחר להיות הורה שלהם. ולכן התבוננות היא מה היא עושה? היא מעוררת בי רגש, שהרגש דוחף אותי לבחירה. התבוננתי ביופי של אשתי ובמעלות, ואם רק היופי חיצוני, אם זה לא התבוננות פנימית, מזדקנים. פחות יפים. אדם שהכל חיצוני אצלו וחומר, ככל שהוא מזדקן, אכל אותה, החיים דפקו אותו, הוא מפסיד הזדמנויות. אדם שיש לו נקודה פנימית ותוכן, הזדקן, הרוויח, למד יותר, התפתח, עולם אחר לגמרי. ממש. אוקיי, מה בנוגע לשליחות? אז דיברנו התבוננות, שזה נושא, צריך להרחיב באיך, אבל תפסנו את הנקודה עד כמה זה משמעותי, וצריך לייחד זמן לזה. שליחות זה בעצם ביטול הולך עם שליחות. שליחות זה לא אתה פה העניין, אחי. שליחות זה, אחי, אתה בכל רגע נתון, מה זה השפעה? בשביל מה יש לך שפע? כי צריכים משהו בעולם ממך. להיות צינור. צינור למשהו, אתה צינור. מלצר, אחי. הרצון שלך הולך לשם. כל פעם שאתה רופא, ששכחת שאתה פה בשביל לגרום לאנשים להיות בריאים, ואתה עכשיו הפכת להיות מכונה של כסף, שכחת את השליחות שלך, וזה יבוא לך בבומרנג, כי אתה פחות תשחק מהר, תתעייף, לא תאהב את העבודה שלך. למה אנשים נשחקים? אתה יודע, למה אתה נשחק? אתה תשחק בעבודה שלך אם זה יהיה אתה. אהבו אותי, לא אהבו אותי, כל פעם שיהיה ירידה באלגוריתם ובצפי. אבל אם זה לא אתה העניין, והשליחות שלך זה העניין, זה באמת שאני שואל מה אנשים צריכים עכשיו, אני באמת מביא את מה שאנשים צריכים. כאילו באמת איזה תיקון לעולם, איזה ערך בידורי, ערך כל דבר. אז אני לא נשחק. לא אכלתי אותה. אני יכול להגיד על עצמי, למה לא נשחק ביוטיוב או ברשתות? כי אני אומר, בוא, איזה תוכן מדהים, אני חייב להעביר אותו הלאה, כאילו, מה נשאר, אפילו בימים שאני אומר, זה לא יום, כאילו, חייב להעביר את זה, מה נשאר עם זה עם עצמי, זה כאילו בוער בי. זה אפילו לא מה יחשבו עליי, או מה זה, או ברגע שלך שם אינטרס, זה, עזוב, לא כדאי, זה, שאר אתה מתחיל לחבר את עצמך, כי האינטרסים מכבים שליחות, מכבים תענוג, מכבים יש עצה של הבעל שם טוב מאוד חזקה. הבעל שם טוב אומר, אם מסתפק לך באיזה דרך לבחור, זו לשונו. בעל שם טוב מייסד החסידות. אתה לא יודע באיזה דרך, אתה ליועץ. מה היועץ עושה איתך? בורר מה האינטרסים שלך. הבעל שם טוב אומר בדיוק הפוך. אתה לא יודע באיזה דרך לבחור, שים את האינטרסים בצד קודם. מה זה האינטרסים? אתה רוצה לבחור במה ללמוד? אמא שלי עורכת דין, אבא שלי עורך דין, אז לא, אתה לא תגלה ככה במה אתה טוב ומה אתה אוהב ואיפה השליחות שלך. שים רגע את האינטרס שלך בצד, ומתוך זה שאתה שים את האינטרס בצד, פתאום מתגלה לך איפה צריך, ואיפה החוזקות שלך מסתדרות עם מה שצריך בעולם. הרי מה זה ערך? איך אתה עושה כסף? אתה מחזק את החוזקות שלך, ומביא אותם, קושר אותם עם מה שצריך, עם פתרון של בעיות אמיתיות. אם אתה לא מביא אם אתה לא קושר את זה עם בעיות, אם אתה לא קשוב. איך אז מוצאים אדם שלא מחובר לשליחות של עצמו? איך הוא יכול למצוא אותה? אחד, לסלק את האינטרס. בדרך כלל הוא רוצה לקבל ולא רוצה להשפיע, אמרנו, לא רוצה לתת. זה רוב הבא. הוא שואל איך אני אעשה כסף, ולא איך אני אביא טוב, מה צריך בעולם, ואיך אני אביא, איך אני אעשה מה זה סטארט-אפ, אקזיט. הוא רוצה לעשות משהו כדי לברוח ממנו, איפה הדבר. זאת אומרת, עד שאתה לא מסלק את האינטרס רגע, ומתגלה מה העניין. 2, אם יש לך תענוג במה שאתה עושה. תתחיל למצוא משהו עם תענוג. 3, איפה החוזקות שלך? אתה כבר בכל גיל יכול להבין טיפה מה עם החוזקות שלך. 4, בקצרה, אם אתה מוכן להסתכן קצת.
אתה לא מוכן להסתכן ולהלך בדרך חשוכה, אתה לא תמצא, כאילו, קצת, אחי, לא תרים ערוץ יוטיוב, ברגע הראשון תגיע ל100,000 עוקבים. לעבוד קשה, כל דבר, זה התחום שאנחנו מדברים פה, אבל כל תחום בעולם, אתה לא מוכן לעבוד קשה, ולהתחיל מלמטה, ולהזיע, לא יקרה שום דבר. 3, מה הערך שאתה נותן לעולם? העולם צריך להיות טיפה יותר טוב במשהו. באסתטיקה, ביופי, במדע, כאילו משהו שיפרת בעולם. לא יכול להיות שאתה מוכר סיגרות ומרגיש טוב עם עצמך. ואתה, לא יכול להיות, כאילו זה לא עובד ביחד. אתה עושה לאנשים פחות, הוא רוצה בחירה חופשית, לא, מה? יש לי דילמה כזאת עם סוכריות בשבת. כן, אתה יודע, אני לא, כאילו אומר, אני לבן שלי לא הייתי רוצה שהוא יאכל את הסוכריות האלה שהורסות את השיניים, ואני מחלק סוכריות בבית כנסת, אתה יודע, כזה. כן, מה פה היה הדילמה? הדילמה, איך אני יכול להיות שמח כשאני נותן לילדים משהו שאני לא צורך ולא מאמין בו, ולא הייתי רוצה לתת אותו וכאלה. אז בלי תודעת שליחות, אתה לא יכול לפתח תודעת השפעה, ולא תודעת שפע, ואתה עבוד בעולם, כי הכל אני, לקחו לי, הרווחתי את זה, כל היום אתה ככה. עכשיו, יש אני, זה לא אומר שלא, האינטרס שלך יתמלא ממילא, הרי כל העלי ספר של אדם סמית אומר, שאם אתה עושה את מה שאתה צריך, את השליחות שלך, אז האינטרס שלך, הכלכלה תלך לטובתך ממילא, זה אפילו לא מדע יהודי, זה כאילו שוק חופשי אמיתי. אתה תעשה הכי טוב מה שאתה יודע, תן לקהל את המנה הכי טובה, את הקפה הכי טוב, יבוא יקנו יותר. אתה חושב, אני, שווה לי, לא, יבוא יקנו פחות, זה הכל. לגמרי. מה ההקשר של אמונה וביטחון? אוי, טוב, עלינו לביטחון, ביטחון זה ההשתכללות של אמונה, הייתי אומר ככה. אמונה זה שאני יודע אמונה על פי אדמו"ר הזקן, זה לא שאני יודע שיש בורא. זה לא צריך להיות, זה לא מאמין בך, זה שכל פשוט, זה כאילו מה, הוא בכלל לא עוסק בזה. אמונה אצלו זה שאין מציאות מלבד מציאות הבורא, וזה קשה לקלוט. שאין שום מציאות אחרת, אין חלל נפרד, אין שום דבר שהוא נפרד מהבורא. זאת אומרת שגם מה שרע, מה שקשה, האיבל הכי גדול שיש, יש לו שורש בקדושה. לפרו שלמטה יש פרו שלמעלה, זה אמונה. ואז העולם לא יכול להיות נגדך. ביטחון זה שאתה מהלך בעולם, ואתה לא מפוחד ממנו. אתה יודע שהדברים הולכים להסתדר טוב, אמרנו, ושגם אם אתה לא רואה איך, הקלפים שיחולקו לך הולכים להיות לטובתך. זה בחיבור למצבנו במדינה, במקרו, זה מאוד מאוד קשה. הפוך, אני חושב, מעולם לא היינו בתקופה טובה יותר. כן. מה, אנחנו בעידן הכי טוב, לעם היהודי, אולי מימי שלמה המלך. היהודים היו נרדפים, מלאי ביטחון ואמונה, בכל השלבים בהיסטוריה. בלי זה לא היו מחזיקים מעמד. אבל מעולם לא היה מצב טוב יותר, חזק יותר, מהיום, כאילו, אובייקטיבית, לא צריך להיות עין, ועם שפע יותר, ויהודים עשירים יותר, ויותר תמיכה במדינת ישראל, עם כל האנטישמיות בעולם, מחזיר אותך לפני 75 שנה, נדבר איתי על כמה במכללות, באוניברסיטאות, רצחו 6 מיליון יהודים, כל העולם שתק וזה, כאילו, אין מה להשוות, אני חושב, זאת אומרת, אם אתה חושב שמגיע לך משהו אחר, אז אולי יש משהו להשוות. מגיע לי שאני אהיה במדינה מוגנת וזה. אחד העבוד, וואו, ממש מעניין. כאילו, אם מגיע לך, אז אין לי מה להתווכח איתך, אז מגיע לך, אחי. מגיע לי שיהיה לי דמוקרטיה וזה, והכל יהיה כמו שצריך. מה באת להגיד בדיוק? אחד הוודו עם היהודים הכי קשים לקבלה. המסר הכי קשה, אם מי שהחזיק עד עכשיו, יכול לקבל את המסר הזה, איך אומרים לפנים, זה שאף אחד לא שולט עליך, ועלינו על העם היהודי כקולקטיב, אם אנחנו לא נותנים לו. זאת אומרת, הכל בידיים שלנו. זאת אומרת, אם אנחנו עושים, זה יסוד האמונה. אם אתה עושה את מה שצריך, אתה סוג של, אחרי זה תבקש לאמת את זה עם דוגמאות, עם העולם, זה שאלת איוב הקלאסית. כן. אבל אם אתה עושה את מה, אז אני מברך אותך בשפע וברכה, אם אתם מאוחדים, אתם לא מאוחדים, יבוא שביל העשירי, אתם מאוחדים. תן לך שפע וברכה והצלחה, ואי אפשר להסתכל על השנתיים האלה ולראות כמה אנחנו חיים על ניסים. בכלל, כל המדינה הזאת היא נס, אבל ניסים אינסופיים, מטורפים, שלא יאמנו בכלל, כאילו, מכל כיוון, עם כאב עצום וקשיים עצומים וכו'. כן, ופשוט פחד גדול גם אצל הרבה אנשים, אבל... אני לא, תראה, פחד אתה יכול לפחד מכל דבר. אמרנו קודם, היו פחדים, אני לא מתחבר לתנועה הזאת של פחד. מי שיוצר לו, אני חושב שהתנועה הכי חזקה אצל הלוחמים, בשטחי כינוס, היה ביטחון, ששליחות יוצרת ביטחון, עם ידיעה שיש לנו פה תפקיד, אם לא מפחדים להקריב את עצמם, אתה רואה הולכים, ולא פחד זה מה שאפיין את החברה הישראלית, וגם לא, חברה מאוד חזקה, וגם לא, זה כמו חדשות. לא חושב שפחד זה היה... באופן אישי לא הרגשתי פחד, אבל אני מנסה לרגע לקלוט את זה בחברה, ואני חושב שהיה עוצמה אדירה שהתגלתה. ודאי שהיו
כן. לדעתי זה לא סותר אחד את השני, אבל... פחד וביטחון? לא, זה שהיה התעוררות כזאת גדולה, אני איתך לגמרי. עם פחד. אני גם חושב שגם פחד משחק פה תפקיד, וזה בסדר גם שאנחנו... חרדות זה טבעי. פחד זה טבעי. למה? כי אנחנו לא יודעים מה יהיה. אתה לא צריך שביל האסירים בשביל לפחד. חרדות טבעי. אתה כל רגע מה יקרה עוד רגע, והכל יכול להיות מפחיד. פחד מפחיד. אתה מסתכל על תמונות מצב, אתה יכול לפחד גם עכשיו, כל רגע אתה כבשה בין 70 זאבים, כל רגע בעולם. מה זאת אומרת? ביטחון זה לא טבעי, זה הרעיון של ביטחון. רגע, אולי מה השכר של ביטחון, ולמה זה כל כך חשוב, ולמה זה... ביטחון אומר, אתה לא רואה סיבות טובות לביטחון. כי אם יש סיבות לוגיות לביטחון, אז זה לא ביטחון, זה הלוגיקה שלי יצרת ביטחון. ביטחון זה תנועה יותר גבוהה מהלוגיקה. זה אומרת שלמרות שאני לא רואה מאיפה יגיע עזרי, למרות זאת אני מגלה נקודת ביטחון בנפש, ועצם הביטחון שהדברים יסתדרו, ואני יותר משיסתדרו, אני ידע להתמודד עם מה שיבוא, אנחנו נדע להתמודד כעם או כיחידים, עצם זה מבטיח לי כשלעצמו חסד ושפע, ולמה? ושאני אהיה שמח בתנועה הזאת, למה? הקדוש ברוך הוא אומר, טוב, היית מאפן, היית חילוני, מה שאתה לא רוצה. גילית ביטחון, למרות שאין פה סיבה טובה לביטחון, באותו רגע הנחחת אותי בתוך העולם, אני שלך, אני איתך. אני איתך בכל דבר ועניין, אני עכשיו, זה התנועה הביטחון. עכשיו, לא עבד הביטחון, קרה משהו רע, עוברים לאמונה. האמונה הזה, אני לא יודע למה קרה, אני בטוח שבעתיד לבוא נראה שזה לטובתי. ביטחון זה מלכתחילה, אני יודע שהעתיד ילך להיות טוב. אמונה, משהו לא טוב קרה. לא רואה איך זה לטובתי. האם אתה אומר שלמעשה, אם אני אאמץ תחושת ביטחון יותר ביום יום שלי, אני גם אזכה בין היתר לתודעת שפע יותר... גם, לא רק תודעה. אם אתה מאמין, הקדוש ברוך הוא הולך איתך לגמרי, כי עצם ביטחון. אין הנחכה גדולה יותר של הקדוש ברוך הוא, יותר גדולה מתפילין וזה בעולמך מאשר ביטחון. כשאתה בוטח, אתה אומר, יש מאחורי המטריקס, יש בורש, בניגוד למטריקס שרע מאחורי המטריקס, פה טוב ואוהב אותי ורוצה להשפיע טוב בעולם. ולמעשה יש את כל הסיבות בעולם להיות מפוחד, אבל אני מוצא סיבה להיות בביטחון. בראתי לך עולם שלא משנה אם אתה דתי, לא דתי, יהודי, לא יהודי, אתה לא יודע מה יקרה בעוד רגע. זה הזמן, זה ההסתר, אחד ההסתרים הגדולים, זמן ומקום, ההסתרים הגדולים על הבורא. אם אתה מתגבר על ההסתר הזה, מה זה שבת בתוך, אתה יודע, עשיתי שבת, לא, הרציתי פעם אחת אחרי סבא של משפחת אולסברג, שנרצחו במומביי, והוא סיפר שהוא הגיע למומביי בזמן שהמחבלים הגיעו לבית חב"ד שם, והיה שבת, והוא לא יכול לעשות כלום, הוא לא צוות לוחמה וכו', והוא לא יודע מה יקרה בדיוק, והוא אמר לה, הוא התארח אצל הקב"ט, ואמר לו, שבת, אם אני לא יכול להשפיע, לא מכניסים ידיעות, תוציא את הארון משקאות, בוא, ביטחון. ביטחון שהדברים ילכו לטובה. לא הלך בטובה, אז אמונה של העתיד לבוא, נראה שזה טוב, ונראה מה. מדהים. באמת, מאוד צורה... זה קשה. קשה. אבל עד שלא מתחילים, המוח שלי מתאמץ. השלב הראשון בלהגיע לביטחון זה להסכים שזה האידיאל. השלב הראשון בכל דבר זה להגיד, זה אני רוצה וזה האידיאל. זה האידיל טייפ שלי. זה ככה אני רוצה לראות. ואם השלב הראשון, ואם אתה בהתחלה אומר, לא, אבל על מה הביטחון, והכל רע ופחדים, קשה לעבוד, זה כאילו, אתה בא לספה, ואתה לא רוצה לקבל את מה שיש לתת, אז כאילו רוצה, בוא נלטף אותך, לא אותך כמובן, כאילו, בוא נלטף כמה אני מסכן, וכמה קשה, וכמה אכלו לי, וכמה שתו לי, אתה כאילו הולכים להתחפר עכשיו, זה אחת הבעיות בסשנים הפסיכולוגיים, ששילמת למישהו 500, 700, 300 שקלים, ואתה רוצה לדבר על עצמי, וככל שתדבר על עצמך, יותר תשקע, וכל המשימה שלו זה לתת לך איזה דחיפה עם אהבה, דחיפה עם עוצמה, דחיפה החוצה, קדימה. הבריאות הכי גדולה של האדם, אם אפשר, זה כשהוא בתנועה. הרמב"ם אומר את זה על בריאות הגוף, תנועה פותרת את רוב הבעיות, ותנועה בנפש, קדימה, מה עכשיו? יאללה, בוא נניע, לא הלך היזם הזה, בוא, כאילו תנועה קדימה יוצרת בהירות, יוצרת מניעה, חוטה בגחלים, משהו זז, כשאתה שקוע, כי הגוף רוצה לקחת אותך למטה. וואו, ממש תודה. אני אשמח שניכנס לספר הזוהר. יאללה, זוהר, לא דיברנו על זוהר. אפילו עקבתי אחרי זמנים, אבל... כן, אבל אני אשמח שנשלים את החלק הזה בכבודו. אני איתך. אז ספר הזוהר, מה השיעור הכי חשוב לדעתך ממנו עבור עם ישראל? וגם אולי מה השיעור הכי חשוב שאתה לקחת ממנו? וואו, תראה, אני אגיד רגע משהו על האופי של הזוהר. למדתי חסידות 20 שנה, נגיד מאז שחזרתי בתשובה, זה היה, ופתאום להיכנס לזוהר, זה כאילו, פעם ניסיתי ללמוד אותו,
והוא לא היה ברור כל כך, כי בלי חסידות, החסידות יוצרת לך הבנה של מה שהולך שם, וכאילו של כל כך הרבה דוגמאות וכולי, אלא מה הוא הקלקטי קצת. מה זאת אומרת הקלקטי? הוא לא כמו ספר התניא, מאוד שיטתי, מאוד מובנה, פרקים, 1, 2, 3, אלא זה נראה אסוציאטיבי על כל מילה שם במקום. אני חושב שהדבר הכי חזק שלקחתי משם, או אם אני הולך ישר לנקודה, אחד, זה שמחה וביטחון חזקים, שאפשר להחליף כל דין, גם להחליף בתוך התודעה שלי. אתה יודע, אנחנו משחקים פה על שני מישורים. אחד, התודעה, שזה כאילו אני, וההשפעה שלי על העולם. 2, העולם באמת. כי בשביל המאמין, בשביל הזוהר, העולם באמת, כל מעשה בעולם באמת. אפשר לתת דוגמה קצת? כי יש מלא סיפורים. רציתי שתיתן... החידה הכי גדולה בזוהר, למשל. זה של סבא דמשפטים, מפרשת משפטים. סבא דמשפטים, הולכים רבי חייא ורבי יצחק, ורבי יצחק מתלונן, הוא אומר, איזה באסה, לילה שלם הלך איתי מישהו ודיבר שטויות, קדח לי, חפר לי בשכל, מה זה כל השטויות האלה? ורבי חייא אומר לו, אתה בטוח שהוא דיבר שטויות? ניסית להקשיב לו? אולי היה משהו חכם? הוא אומר, כן, נסוב אותי. אז הוא אומר, בוא נעשה עוד פעם, בוא נשב, כאילו, כבר רבי חייא אומר, אם תפתח את עצמך, תמצא גם לפעמים אצל אנשים, רואים איזה אדם זקן, אומרים, היינו כאן, בוא נשב איתו עוד קצת. ומתחברים אליו שוב, והוא מתחיל כמה חידות. כל חידה שלה הפשר שלה, ואז רבי חייא אחרי השיחה ככה, תוך כדי שיחה, אומר לו, כל החידות שלך אני מבין לבד, לא צריך אותך, אני קולט יש חידה אחת שאני לא מצליח לתפוס אותה, מה הנקודה בה. מה החידה אומר? אז החידה היא על אישה יפה בלי עיניים, על מה יפה בלי עיניים, שאין לה עיניים בעצם, וזה מה שיכול יותר יפה, והיא קמה בבוקר, מתגלה ומתכסה. מה הפשר הדבר? מה העניין? עכשיו, רבי נחמן וכל כך הרבה השלב, יש כל כך הרבה פירושים, נסים להבין מי העלמה היפה בלי העיניים. ויש לזה כמה ביורים. 2, ניתן רגע דוגמה לאיך שספר הזוהר הולך, כמה הוא נותן לך מרחב פרשני, יחד עם זאת אתה צריך להישען על מישהו כדי להבין אותו, אם אתה לא נשען על... אז פירוש אחד אומר, העולם לפעמים, זה מתחבר להרבה דברים שדיברנו, נראה כאוטי. אתה לא רואה פה שהטוב זוכה בשכר. אתה רואה דברים מטורפים שקורים, אתה רואה שרשעים גוברים, אתה רואה אסונות, אתה רואה... זה נראה כאילו שמלכות שמיים אין לה עיניים. אז הוא אומר לך, לא, אם תתבונן טוב, אתה תראה שהעולם בעצם מסודר, הוא מובנה, יש בורא מאחורי הבריאה. למלכות שמיים זה רק נראה שאין לה עיניים. היופי שלה זה כאילו אתה צריך להסתכל מעבר ולראות שיש יופי, יש סדר בדבר. כאילו שהעולם הוא לא נגדך, והוא לא מסודר, והוא לא כל אחד, והשגחה פרטית אומרת לא רק שכל דבר שקורה בחיים שלי הוא מושגח, אלא שגם מה שקורה לכולנו ביחד, ברגע אחד, הוא מושגח ומחובר. זאת אומרת שאני מחובר אליך, ואני לא יכול להיגאל, עד שאתה גם לא ניגל איתי. לא יעזור שאני אשנה תודעה, אם אתה לא משנה תודעה. ואז הוא אומר, על מה יפה, פירוש אחד, על מה יפה, זה ההשגחה הפרטית, זה המלכות שמיים, היא נראית שאין לה עיניים, אבל בעצם יש לה ראייה, וצריך להבין, זה פירוש אחד. פירוש אחר לחלוטין, של רבי נחמן ברסלב אומר, שני פירושים אני אביא בקצרה. כן. פירוש של רבי נחמן אומר, אתה מסתכל, ולפעמים העיניים זה נקודת חוכמה. אתה מסתכל על המציאות, ואתה לא תמיד רואה, לא מבין, לא יודע, לא הכל ברור לך. לשם כך אתה צריך עיניים גבוהות יותר. נקודת אמונה חזקה, נקודת חיבור. יש מה שנקרא החלטה הסכמית. אם החלטתי שאני שייך למשהו, זה מחבר אותי, זה העיניים היותר גבוהות. זאת אומרת, על מתי אתה יפה? כשאין לך עיניים. כשאתה מגלה נקודת אמונה הרבה יותר גבוהה. כאילו, אני שייך, אחי, למה לא? כי זה אני שייך, זהו, זה העניין שלי. החטופים יצאו וגילו נקודת יהדות. למה? למה היה חשוב לו לשמור על היהדות שלו? למה לא להתאסלם? למה כל מיני דוגמאות? למה לשמור יום כיפורים? מה אתה נורמלי? אני לא אצם ביום כיפורים. כאילו, למה? נקודת תוקף פנימית, נקודת אמונה שפתאום מתגלתה, ומשנה לך את החיים. אז היופי עד של האדם אומר, רבי נחמן, זה לא רק בהבנות השכליות, שכל מקרר. באמונה. ופירוש אחרון בקצרה, מתי אתה יפה? אתה אדם יפה. כשאתה רואה כל דבר, טוב, אתה בא הביתה, זה מציג לך, זה לא יפה. זה אי אפשר. אתה חייב ללמוד לעצום עיניים. אתה רוצה ליהנות מהחיים, אחי? צריך ללמוד לעצום עיניים קצת. כאילו, לפעמים לראות, אבל לא לראות. לא לראות כל דבר. אתה רוצה... אתה נהיה יפה? אם בעל אתה נהיה יפה? לא, ואז אתה נהיה יפה? אבל אתה נהיה יפה. אם אני לא רואה את החסרונות שלך, אתה רואה עכשיו מה אני לא. מה לא בסדר, מה זה, הוא לא זה.
פחות יפה. אתה כל מה רואה, צריך ללמוד לעצום עיניים. לא לראות כל פגם, לא לראות כל דבר לא טוב. אתה הולך, אתה יודע, הייתי במסעדה בהודו פעם, לפני הרבה זמן, איזה בלגן, ואתה לא רואה כל דבר, אתה אוכל את האוכל שלך, אתה לא רואה את הסירחון ברחובות בהודו. אז הודו נהיית יותר יפה. זה דבר בבית שלך, בחיים שלך. אתה רואה רק את השלילה, האדמו"ר הזה כן אומר שזה קצת כמו להלך כגר בארץ נוכריה. אתה רוצה להרגיש טוב? מתי מפריע לך? כשהכל שלך, ואת המדינה שלך. אתה הולך באיסלנד, אכפת לך שם שיש שם, אז אוקיי, לפעמים תהיה גר קצת. שחרר, לא הכל נוגע לך, לא הכל אתה חייב להציק לי, וזה, אני כועס על זה, ופה ושם, אחי, תשחרר, אחי, לא הכל... כן. אז לראות את היופי בחיים, חייב לעצום עיניים. על מה יפה בלי עיניים? אז הדוגמה הזאת של על מה יפה בלי עיניים, זה בעצם דוגמה לחידה מתוך ספר זוהר, שאתה נתת כבעצם אחד השיעורים הכי חשובים, נכון? זה בעצם, ממש. האם זה ממש אחד הפסוקים שלדעתך הכי חשובים? יש עוד בסגנון? חבר שלי, ניר מנוסי, ניסה להוציא את הסרט המשפטים הכי חשובים, אבל קשה להגיד, כאילו יש את אלה שמשתמשים בהם בחסידות, ויש, אני יכול לנסות למנות, ברמת כאילו, אתה תרגיש בנוח, גם כן זה, אבל גם פשוט, אני מרגיש שהוא היה חלק מאיזשהו משהו. נתת את זה כחידה, שבעצם בסצנה ספציפית בדיבור. ממש, אני חושב שהיכולת שלך להפוך דין לרחמים, אמרנו, זה מסר מאוד חזק. יכולת לעשות את קפיה, זה גם מושג שחוזר על עצמו, היכולת שלך לגלות נקודת אמונה, לבחור. אמונה מאוד חזקה בנפש, להתבונן בעולם ועדיין לגלות אמונה. היכולת שלך לא כל דבר לקטרג, אלא לראות, הזוהר מדגיש ברוב המקומות נקודת אהבה, כמה הם שלא יודעים לאהוב, כמה צריך לחזק את האהבה, כמה נקודה כזאת, זה נקודה כל כך עוצמתית, כאילו... אם אפשר למקד אותך לכיוון בריאות. לא לקטרג על עצמי. לא יודע אם יש לנו זמן לסיפור, יש סיפור נפלא על דוד המלך, הוא קצת ארוך, אבל כל מיני סיפורים מלא... אני אשמח אם אתה רוצה. אוקיי. דוד המלך כותב במזמור נ"א בתהילים. מזמור לדוד, בבוא אליו בת שבע. בבוא אליו נתן הנביא, כאשר בא אל בת שבע. נתן הנביא, אתה מכיר את הסיפור? נזכיר לה... בקיצור, דוד המלך יושב על הגג שלו בקצרה, רואה את בת שבע, מתאהב בה, מזמין אותה אליו, בבם, כל הסיפור קורה, ואז ברגע שזה נגמר, מגיע אליו נתן הנביא. נתן הנביא מספר לו את כבשת הרש. מגיע גם סיפור עם אוריה החיתי, בעלה, שהוא שולח אותו למלחמה, והוא מת במלחמה, ובעצם, במילים אחרות, אפשר להגיד כאילו היה פה גם חטא וגם פשע, ומה שלא יהיה, וסיפור שלם, עוון גדול. ונתן הנביא מגיע אליו ומספר לו את כבשת הרש, המשל הידוע. הוא אומר, היה איש אחד עשיר, שהיה לו מלא כבשים וצאן וזה, ואיש אחד עני, שהיה לו רק כבשה אחת. האיש העשיר בא אליו אורח, הוא לקח את הכבשה מהעני, שחט אותה, ואותו הציע לאורח. דוד המלך כועס, אומר, מי זה האיש הזה? אני תופס את העשיר הזה. הוא בן מוות האיש הזה, כך אומר דוד המלך. באותו רגע, אומר לו נתן הנביא, אתה האיש. אתה לקחת את כבשת הרש, לאוריה החיתי היה רק אישה אחת, אתה לקחת את בת שבע, במניפולציה, בכוחות שלך, בזמן שהוא במלחמה, אתה האיש. באותו רגע מגיע, ככה הזוהר נכנס, זה קטע מאוד יפה, באותו רגע מגיע מלאך הממונה על גיהנום. מלאך הממונה על גיהנום מגיע לקדוש ברוך הוא ואומר לו, דוד המלך, איך קוראים למלאך הממונה על גיהנום? בטח אתה לא יודע, דומה שמו. דומה מלשון שהוא מדמים אנשים. אתה יודע, כזה. ואז אומר, דוד המלך שלי, אני רוצה לקחת דוד המלך. מה כתוב הבעל אשת איש? דוד המלך שלי. ואז הקדוש ברוך הוא מתחיל להסביר לו, לא, בת שבע הייתה מיועדת לדוד המלך משבעת ימי בראשית. הוא לא לקח אותה. הוא אומר לו, אוקיי, מה קורה, מה זאת אומרת? דוד המלך לא ידע את זה. אתה ידעת את זה שאתה, הוא חטא בחטא אישית. מה זה משנה, אתה שותה אקונומיקה וחשבת שזה מים, כאילו, אין הצלה. הוא חשב שהוא חוטא. הוא חטא, הוא צריך להענש. אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא, ידוע, כתוב, שכשיוצאים לקרב, חיילי בית דוד, הם נותנים גט כריתות לנשותיהם. למה נותנים גט לנשותיהם? כדי שאם חס ושלום הוא ימות במלחמה, אז האישה לא תהיה עגונה. אז אומר לו, דומה, אומר לקדוש ברוך הוא, כן, אבל אני מחשב, אוקיי, זה טיעון טוב, אני מחשב, צריך לתת 3 חודשים גט. כאילו, אם אוריה החיתי נתן בעצם גט לבת שבע, ולכן דוד המלך היה עם בת שבע, והיא לא הייתה נשואה, צריך לתת 3 חודשים, ולא עברו 3 חודשים. למה 3 חודשים?
כדי שאם יוולד ילד, שהוא לא יהיה ממזר. טוב, הקדוש ברוך הוא מוציא דף ועט, אתה רואה פתאום ממש בתוך הזוהר, תתחיל לחשב לו, ביום הזה בזה, ביום הזה זה, ביום הזה זה, ביום הזה. הנה הוכחה שדוד המלך לא, היה 4 חודשים, מרגע שאוריה חיתי נתן גט כריתות לבת שבע, ולכן דוד המלך לא חטא בבת שבע, לא היה שם שום חטא, מותר היה לו. ואז דומה כזה כבר מתחיל להזיע, מלאך הממונה על גיהנום, רוצה דוד המלך, ואז הוא אומר לו, ממש, אני לא מצייר את זה, זה ככה בזוהר, ממש. אמר לו, דבר אחד נשאר לי על דוד המלך. מה נשאר על דוד המלך? שהוא בעצמו קטרג על עצמו. הוא אמר, בן מוות האיש הזה. כשאתה מקדרג על עצמך, ואז הזוהר עוצר, יש לפעמים בזוהר עצירות כאלה, כאילו זה משלב ספרותי, עניין ספרותי מאוד יפה, ואז הוא עוצר ואומר, עזרה. כשאדם מקטרג על עצמו, לפעמים דומה שומע את הקטרוג הזה, ויש לו מה לקטרג עליו. ולכן צריך להיזהר מאוד מאוד מאוד. אתה יכול להרחיב, אני גם לא לגמרי מבין את המילה עצמה, לקטרג. לקטרג, להגיד על עצמי דברים רעים. אני לא הייתי בסער בן מוות האיש ההוא, או לקטרג על מישהו אחר, להגיד אם הוא לא טוב, על מישהו אחר או על עצמי. להתחיל להקטין אנשים אחרים, להתחיל לשפוט אותם. בעצם לשון הרע. יש בין חשבון נפש לבין לשפוט את עצמי. אני לא ראוי, אני לא טוב, אני לא שווה, הוא לא שווה. אתה מזמין את דומה לתוך עולמך. אולי רק לסגור את הסיפור, אז למה דוד המלך אומר מזמור לדוד בבוא אליו נתן נביא? מה מזמור? אתה צריך להגיד קינה כשבא לך נתן נביא ואומר לך, אומר מזמור לדוד שאני קלטתי שעכשיו דומה בזמן הזה, כאילו דוד המלך קולט שדומה בא לקדוש ברוך הוא, ואז הוא אומר, כמעט שכנע, יש בתהילים, משפט שכל מי שקורא תהילים מכיר, כמעט שכנע דומה נפשי, כמעט דומה לקח את הנפש שלי, כאילו, ברגע האחרון ניצלתי, אתם רוצים להינצל מדומה? אל תקטרג על עצמך. תראה, איזה מסר מטורף, כאילו, שהזוהר בא מלמד אותך רגע, מה הולך בעולמות העליונים, שיש קטרוג לכל מילה. כל מילה מה הוא מלמד אותך בעצם? מה המסרים? כל מילה נחשבת. כל פעולה בעולם נחשבת. אין דבר שאין לו... יחד עם זאת, אתה צריך להיזהר במה שאתה אומר, באיך שאתה חושב, באיך שאתה מתנהל. לכל דבר יש מחיר. אתה היחיד שדן את עצמך. רק מה? אתה צריך לשים לב, שאתה דן את עצמך, להיות ערני לכך. כשאתה דן מישהו אחר, אתה בעצם דן את עצמך. וואו. אם אפשר, לפני שאני אשאל שאלה שממש אני אשמח שנגיע עליה, שבעצם אם אפשר, אם אתה יכול להסביר פה יותר ברמה יומיומית, מה הלקח מהשיעור הזה, בעצם באיזה אופן אנשים כמעט ונותנים לדומה את נפשתם במהלך היום. מלא אנשים לא מאמינים בעצמם, אומרים לעצמם, זה חלק מתודעת שפע. אני לא טוב מספיק, אני לא ראוי, מי אני? אני פשוט כזה, כשאתה מכניס את עצמך לתוך איזושהי... מסגרת, שבלונה, מה אומר לך דוד המלך, ולפעמים חטאתי, עבדתי, לא הייתי טוב. דוד המלך לכאורה, אתה יודע, ופה מה אומרים לך? לא, למרות זאת, אתה צריך לא לדון את עצמך, אתה יכול לעשות חשבון נפש, ויכול להשתפר, ויכול לעבוד על עצמך, אבל לא לדון, לא מגיע לי, לא מגיע לי, לא מגיע לי טוב, אני לא שווה, אני לא ראוי, כל יום אני יכול לקום בבוקר, אני לא איש, אנחנו מדברים על אנשים שיש להם קצת חוש ערכי מפותח, אני לא שווה כלום, מי אני, מה אני, אחי, עוד פעם אני, מי אני שמגיע, עוד פעם מי שאני אצליח, מאיפה באתי, עוד פעם אתה, שחרר, אתה רוצה להצליח, שחרר את כל זה. מדהים. אוקיי, אז אני אשמח, אנחנו מתקרבים לסיום, ברשותך, שמשהו שאני שמתי לב שמעסיק אנשים סביבך, וגם אני אמרתי שאתה מגיע, משהו שעלה, זה ענייני... אתה באינסטגרם וכאלה? גם, בכל מיני צורות. שבעצם, מה המונח נפש חסומה עלה? באיזה אופן היחס של התניה או של הזוהר, או אפילו של פשוט תורת הנפש היהודית בכללותה, מתייחסת לנפש חסומה? מה זה בעצם אומר? זה הכי פשוט, אבל נקצר את זה שלא יהיה לנו. נפש צריכה להעביר את הכוחות שלה לגוף. אמרנו, אם היא לא מעבירה כוחות נכון, זה הרצון שלי, שהכוחות יתגלו נכון. הכוחות, אמרנו, זה לא כמו לשון ספרותית. זה 10 כוחות, יש כוחות מקיפים, כוחות פנימיים, צריכים ללמוד את זה בעומק, אבל יש כוחות מאוד סדורים ומאוד ברורים שצריכים להתגלות. כדוגמה, אם אתה פועל בניגוד לרצון שלך, אני רוצה להיות... אתה יודע, ראיתי מגד במילואים ומ"פ שרבו מכות. זה בניגוד לרצון שלהם, רוצים להתקדם, להצליח, להגן על עם ישראל. אתה הולך, עכשיו, כל הגילוי כוחות הוא בניגוד לרצון שלך. כל פעולה שהיא בניגוד לרצון, היא פעולה שלא בעצם מגלה כוחות נפשיים נכונים. או שאתה עכשיו יושב ויש לך, צריך להתמקד, והמחשבות בורחות לכל הכיוון. לא גילית, כוחות נפש נכונים. אתה צריך לגלות את כוחות הנפש שלך נכונים. כל פעם שיש כוח אחד,
שמשתלט עליך, ומונע את גילוי כוחות הנפש בצורה נכונה, הוא חסימה בגילוי כוחות הנפש. הכוח הזה יכול להיות חרדה או עצבות, יכול להיות רצונות מעוותים, יכול להיות היעדר רצונות, אין לך רצונות, אז אין סיבה שהכוחות יימשכו למטה. יכול להיות חסד מוגבר, כאילו, יכול להיות רצון לרצות, יכול להיות היעדר תוקף, יכול להיות מחשבות, יכול להיות דיבורים לא לעניין, כל פעם שהכוחות לא משתלבים יחד, זה נקרא ש10 הכוחות לא מתגלים ביחד, יש חסימה בנפש. והמטרה שלך זה כל הזמן לשלוט על השיבר, שיודע, הרי איך אני מחזק את הרגשת העצמי? עיקר מה שיוצר חסימה זה אני. איך אני מחזק את הרגשת העצמי? אני שואל מה זה מתאים לי, איך זה נוגע לי, מה זה עושה לי, כמה זה, ככל שיש יותר אני מחזק. איך אני מקטין? פחות נוגע לי, פחות מתעניין. אמרנו, ראינו את זה כל הזמן. ככל שאני יודע לי יותר לשלוט בברז הזה, אני יודע יותר לשחרר נפש חסומה, או לפתוח אותה. אתה רוצה לפעמים להתרגש יותר, או פתח אני. אתה רוצה לסגור, פחות אני. עכשיו, הנפש חסומה, הרבה פעמים, כשאדם עוסק בעצמו בהגזמה, הוא חסום. או כי הוא לא מאמין בעצמו, הוא חסום. מה זה להאמין בעצמי? אתה לא עניין פה, יש עניין שצריך לעשות, אז ממילא, נעלם החסימה של אני מאמין, אני לא מאמין, אחי, זה לא מעניין אף אחד, תעשה את מה שצריך. נכנס פה גם מרכיב נוסף שאתה נוגע בו, עניין החיות, אנרגיית החיים, נכון? חיות צריכה להיות מתאימה, נכונה. אמרנו כל פעם שמהנפש לגוף צריכים להיות מידת חיות גדולה מדי, אחרי זה תיפול בעייפות. זה כמו כשאדם כועס, זה כאילו יש הרבה חיות, אבל זה חיות חיצונית, אחרי זה ייפול בעייפות. המשימה היא לשמור על החיות הנכונה כל הזמן. יש, אולי ננסח את זה ככה, התנועה של החיות מהנפש לגוף היא לא בזרימה מתמדת, היא נקראת בפולסים, דפיקות הלב, בדפיקה וחזרה, פעימות הלב. ולכן אני מתמקד, ואז אני, לכן יש לנו חיזוק השרירים, ואז הרפאיה שלהם. אז אתה צריך ללמוד מתי רגע ללמוד שחרר, מתי לנוח, מתי אני רגע שם את הנוזלי כזה, מתי נתמקד. אז זה פייר להגיד שלמעשה נפש חסומה מתעוררת בפעימות? נפש לא חסומה, יודעת להתעורר נכון. נפש לא חסומה, יודעת... כאשר נפש מתעוררת, כוונתי. כן. כשיש נפש חסומה, ההתעוררות שלה קורית בפעימות. כן, שהיא מתגברת, בהחלט. מתגברת, נכון. זה כמו, אתה יודע, אחד מהסיבות למאניה דיפרסיה. נגן, עולה אומן, מוחאים לו כפיים, כל העולה. ירד, הוא חושב שזהו. זה לא אתה שימחת אנשים, ולכן מחאו לך כפיים. ואתה צריך ללמוד להיות בהיי, וללמוד לרד למטה. אשתי הייתה שבוע שעבר מול 5,000 נשים, בכינוס השלוחות העולמי, והייתה הקינוט שם. ודיברה יפה וזה, ואיך שהיא חזרה הביתה, אני בדרך כלל 25 שנה אני עושה כלים בבית. לא עשיתי אף פעם. לא יודע למה. כי התחתנו הייתה פמיניסטית גדולה כזאת, וחינכה אותי טוב עד היום. השארתי לפעם ראשונה את כל הכלים. אמרתי, הכלים של כל השבוע, למה יש שבאתי מאוד גבוהים, תרדי למטה, תרדי, אתה יודע מה זה, 5,000 איש, מוחאים לך כפיים, ומחבקים אותך ופה, תרדי למטה, זה לא אתה רק צינור. כשאתה מרגיש שלא אתה גם לא מקובץ על הבמה, אתה גם לא נלחץ, אתה גם לא, כי זה לא אתה, אחי, לא אתה גם שמנעצים אותך, ואומרים לך דברים לא טובים, גם לא. עוד פעם, אתה נפגע, אבל מתגבר על זה מהר מאוד. הביטוי בפועל של לשחרר נפש חסומה, זה שאתה לא נפגע. אתה לא עושה מעצמך עניין, אתה לא עף כשמחמיאים לך, אתה לא מחכה למשהו, אתה מחכה לגילוי הכוחות כל יום, אתה רוצה לפעול כל יום, לנצל כל רגע הכי טוב, אין לי חלום או יעד, או מה אתה רוצה לעשות כשתגיע. אני יודע שאני מתבאס, שאני לא עושה דברים, אני רוצה מאוד ערוץ באנגלית, שדורש המון מאמץ, אתה יודע, אני מתבאס שאני לא מגלה את הכוחות ולא מניע את עצמי לשם. סיבה פשוטה, זה אף פעם לא זמן, חוסר אמון מספיק בעצמך, שאתה צריך לחזק. טוב, אנחנו ממש הגענו לסיום. אני ברשותך שאלה אחרונה, אם זה בסדר. מה, אני בסדר גמור. אז אני שאלתי את זה כמה פעמים לאחרונה, ואני ממש שמח. חייב להגיד את זה, בן ברוך, היה קפה, היה זה, היה פה. אני מתנצל. לא, אני צוחק, סתם בדיחות לכם. שבעצם, אם אני ואתה, לצורך העניין, מחר היינו הולכים מן העולם הזה. נלך, אחי, אוטוטו. נניח וזה מחר. אני בן 52, אתה בן 20 אני בן 31, אבל... וואי, אחי, אתה רץ מהר, אחי. כן, אני טס. אתה יודע כמה מהר זה טס. זה טס, אחי. לגמרי. אז מה היה השיעור האחרון, והוא הכי חשוב, שהיית רוצה להשאיר? אתה יודע, אני אגיד את זה רגע בצורה קצת מתחכמת. אחד, המוות זה לא סוף פסוק. הנשמה ממשיכה במסע שלה, ויש לה עוד השפעות על העולם. יש עוד דברים, זה שאתה לא מחובר לגוף, זה לא, ויש גלגולים, יש הרבה דברים. מי שיש לו רק עולם אחד, אז הוא אכל אותה כשהוא עומד. מי שהנשמה ממשיכה במסע שלה,
אחי, תראה בתוצרה הבאה, לא קרה שום דבר, אחי, פותחים דלת חדשה מחר בבוקר. קצת כואב, קצת זה, לא נעים, לפעמים יש כל מיני, אבל זה אחד. 2, אתה יודע, לפעמים זה נכון שיש משהו בדברים האחרונים שלך, אבל למה אתה צריך לחכות לסוף אם יש לך כל יום אפשרות להעביר את המסרים שלך? כל יום בבוקר, קם, חושב, מה למדתי, מה הרעיון הכי משמעותי? אני חושב שהרעיון הכי משמעותי זה ללמוד לחיות את החיים במלואם, לחיות כל רגע, להתענג על כל רגע, לגלות כוחות, וזה כרוך בלהתחבר, להתגבר על רגשות לא רצויים, שחרר את הנפש החסומה, ללמוד כל הזמן להתפתח, כי אז זאת אומרת, אין לך כדור כחול שמחכה לך בסוף אחרי. אתה יודע, אומרים, אל תחכה. אם אתה רוצה להתעורר, אל תחכה לרגע האחרון. תעורר עכשיו תתחיל לחיות, עכשיו תמצא זמן. עכשיו תקום בבוקר, תכניס עוד לימוד, עוד בקטנות, לא הכל או כלום. עוד קצת, בקטנות, עוד כלום. אז אני מקווה שלא יהיה לי הצטערויות, אתה יודע, כל מיני אנשים שמצטערים, אתה יודע עכשיו למה מצטערים, אז למה שתצטער? אני אנסח את זה ככה, למה השאלה? בוא נשאל מה עכשיו הכי נכון לעשות. למה לשאול אותי מה יקרה בעוד 120 שנה? אצלי 120 שנה, אצלך 150. למה, בוא עכשיו, מה הכי נכון, איך עכשיו נכון לחיות את היום? זו השאלה. בכעס, בעצבים, בלימוד, במיקוד, באהבה, בחום. איך נכון לחיות את החיים? איך נכון לנהל מדינה? איך נכון להצליח בהייטק? איך נכון להתנהל בתוך המציאות הגועשת הזאת? מדהים, איזה תשובה ממש ממש חזקה. תודה רבה. תודה, כיף גדול. תודה על האירוח. ממש תודה שהתארחת. דוקטור יחיאל הררי. יישר כוח. איזה אלוף.